שלום לכולם. אז בואו נתחיל בתרגול מספר 10. אחמד, אנחנו סיימנו לפני 3 דקות. אוקיי. אתם רוצים שנתחיל ב-5:10? טוב, נראה לי עדיף שנתחיל ב-5:10, אז נחכה עוד 4 דקות ונתחיל, בסדר? תודה רבה. אחמד, מה אנחנו עושים היום? היום אנחנו נדבר על גזירה. אני יודע שאנחנו עדיין, יש כמה נקודות שאנחנו לא סיימנו בכפיפה, אז מה שאני מתכנן לעשות זה היום, בהתחלה של התרגול, אנחנו נתחיל ישירות בגזירה, אוקיי? אין לזה כל כך קשר עם המאמצים בכפיפה. ומה שאני מתכנן, היום נקדיש את התרגול רק לגזירה בכפיפה, ובשעת הקבלה, אני, כמובן, אני אקליט את השעה הזאת, מי שיכול, הוא פשוט מוזמן להיכנס לשעה הזאת, אני אסגור אתכם על כמה דבר, על כמה פרטים קטנים בכפיפה. אני יודע שארקדי עשה לכם השלמה ביום שישי, ודיבר אתכם על חתך אקוויוולנטי וחתך מרוכב, אז אנחנו נעשה חזרה על הדברים, אוקיי? כן, אני אשמח, יש כאלה, לפחות אני לא הייתי, כי הוא הודיע ביום חמישי על התרגול הזה ביום שישי, אז אני אשמח אם באמת טיפה תעבור על זה. אז בשעת הקבלה אני אשלח קישור. אחמד. כולם, ונתחיל, כן. יש כאלה, ראיתי צינורות, שכאילו חרצו אותו באמצע עם דיסק, שהוא פתוח קצת. כן. איך מתייחסים לזה? אתה מדבר בפיתול? בפיתול, כן. לא, אז בפיתול... זה ירד מהסילבוס, בפיתול זה ירד מהסילבוס, חתכים דקי דופן פתוחים, זה לא בחומר, שם ההתנהגות היא בכלל משהו אחר ממה שלמד. ופה יש לנו את זה בכפיפה וזה? בכפיפה וגזירה יש את זה, עם הסדקים האלה, בוא נגיד, עם החורים האלה. אתה תתייחס לזה? כן, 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 ברור. סבבה, תודה. רק שיהיה סגור, שבפיתול זה לא בחומר, זה עבר לחוזק 2. שם ההתנהגות ממש אחרת. ופתאום זה משפיע המון, נכון, אחמד? כן, כן. הרי ברור, אם יש לך עכשיו, בוא נגיד, אתה מחזיק איזשהו דף, אוקיי? ואתה סוגר אותו, אוקיי? עושה מין עיגול כזה, ועכשיו מתחיל לפתל, אוקיי? בוא נגיד שאתה סגרת את המרווח עם, לא יודע, עם דבק או משהו. ועכשיו, כשאתה מפתל את זה, אז מה אתה תקבל? תשיחות לפיתול שהיא יותר גדולה. כאשר אתה לא שם את הדבק הזה, כאשר יש לך מין פתח כזה בין הקצוות, ואתה תנסה לפתל את זה, אז יהיה לך הרבה יותר קל. אז אם זה יצא לך הרבה יותר קל, אז אתה תקבל יותר דפורמציות שהן יותר גדולות. ואם אתה מקבל דפורמציות יותר גדולות, כלומר, עיבורים יותר גדולים, כלומר, מאמצים יותר גדולים. אז כן, אז כמובן אנחנו צריכים לשים לב לדברים האלה, ומי שממשיך במסלול תכנון, אז הוא יפגוש את הדברים האלה בחוזק 2. איזה סוג שאלות תיגע ב-9? אולי יש דברים שכבר למדנו באופן עצמאי. מה? באיזה סוג שאלות תיגע ב-9, בשעת קבלה? באיזה סוג, אוקיי, אז אנחנו נדבר על חיזוק, וגם נדבר על חתך מרוכב. וזהו, ונסיים את הנושא. בעניין של מסמרים וכאלה, ראיתי ברגים. זה קשור לגזירה, זה לא קשור לכפיפה. זה תלוי בכפיפה, כמובן, הכל קשור בכולו, אבל הנושא עצמו הוא בתחום של גזירה, בסדר? תודה. אוקיי, אז עכשיו 5:10, בואו נתחיל. אז היום אנחנו עוברים לנושא חדש, אוקיי? גזירה בכפיפה. כמובן, אנחנו ראינו שכאשר פועל על הקורה כוח אנכי, כוח גזירה, אז מה שקורה בנוסף לגזירה עצמה, יש כפיפה. וזה מה שאנחנו עשינו בתרגול שעבר. אנחנו ראינו קורות שפעלו עליהן כוחות גזירה, והייתה לנו כפיפה. עכשיו, מה שמיוחד כאשר יש לי גזירה וכפיפה, כמובן שיש לי את מאמצי הגזירה, אוקיי? אז הנוסחה, אנחנו לא עכשיו נדבר, אין מה לדבר יותר מדי על הגזירה, על התופעה עצמה, אנחנו פשוט רק נראה את הנוסחה ונראה כמה כללים ופשוט נתחיל את התרגול. אז הנוסחה למאמץ גזירה היא הנוסחה הזאת, זאת נוסחה שהיא גם
מופיעה בדף נוסחאות. רק שנייה, בואו נפתח את זה. אז כן, רק שנייה. אז הגזירה זה מה שנמצא לנו כאן, אלא הנוסחאות בדף נוסחאות עבור גזירה, יש לנו כאן טאו, יש לנו כאן Q, שזה זרם גזירה כמו שיראה לכם ארקדי בהרצאה, וכאן יש לנו דברים שהם קשורים למסמרות ולשגמים, בסדר? אז אנחנו גם נדבר על זה היום, בעזרת השם, אם נספיק. טוב, אז לפני כדי להסביר את הנושא הזה, אני אעשה דוגמה קטנה על מה מדובר. כאשר יש לי קורה ופועל על ה... ולאורכה יש לי מהלך כוחות גזירה, אוקיי? אז אני עוצר באיזשהו נקודה ומגלה שיש לי על החתך כוח גזירה, S, בסדר? עכשיו, מה קורה לחתך? מה קורה בחתך? כמובן, אין דבר כזה שיש כוח מרוכז פועל על החתך, הכוח הזה הוא מתורגם בחתך למאמצים, ולאיזה מאמצים? מאמצי גזירה. אז כמובן שבסופו של דבר השקול של המאמצים על החתך צריך לתת לנו את הכוח הגזירה הזה, אוקיי? עכשיו, בארקדי בהרצאה דיבר אתכם על חתכים רחבים, אוקיי? על גזירה בחתכים רחבים. האמת, בקורס עצמו זה לא כל כך מעניין אותנו, כי אתם ראיתם שגם סדר הגודל בין שהגזירה בחתכים רחבים היא לא משמעותית, אלא היא משמעותית בחתכים שהם דקי דופן. אז מה המטרה שלנו? המטרה שלנו בשאלה או במבחן או בכל דבר, אנחנו צריכים לדעת מהם המאמצים על החתך, איך נראה הזרם שלהם, הכיוון של המאמצים, וגם איך נראה הפילוג שלהם, אוקיי? איך הם גדלים בצורה פרבולית, ליניארית, לכל זה יש כללים. אז בואו נראה קודם כל את הכללים עצמם, ולאחר מכן נעבור לאיך אנחנו עושים את זה בפועל. עכשיו, רק זה מאמצי גזירה, זה טאו. עכשיו, יש עוד מושג שהוא קצת דומה לחשמל, או למי שלמד גם מכניקת זורמים, שנקרא Q. Q זה זרם הגזירה, אוקיי? זרם הגזירה, ואנחנו עכשיו נראה מהם התכונות שלו, למה אנחנו דווקא משתמשים בו. אז זרם הגזירה זה פשוט, זה זרם של מאמצי הגזירה, והיחידות שלו, במקום שזה יהיה פסקל, אז זה... כלומר ניוטון חלקי מטר בריבוע, אז זה ניוטון חלקי מטר. זה היחידות של זרם גזירה, והוא שווה לטאו כפול ה-B. רק שנייה, בואו נגיד מה אנחנו רואים כאן בנוסחה. אז יש לנו כאן טאו, טאו זה מאמץ הגזירה, SZ זה זה כוח הגזירה בכיוון Z, QY זה המומנט הסטטי הראשון סביב ציר Y, IY זה מומנט האנרציה של החתך סביב ציר Y, ו-B, זה הרוחב או עובי הדופן, אוקיי? רוחב החתך, כאשר למשל אם אנחנו מדברים על חתך מלבני, אז יש לו גובה שזה H ורוחב שזה B. אם יש לי חתך דק דופן, אז לדופן הזאת יש אורך וגם יש לה עובי T. אוקיי? אז בחתך דק דופן, אז מה שישתנה כאן זה במקום B, זה יהיה פשוט T. למי שרוצה לסמן את העובי של הדופן ב-T. אוקיי? אז מה זה מומנט סטטי ראשון? מומנט סטטי ראשון, כמו שלמדתם במכניקה הנדסית, זה פשוט שווה לאינטגרל כפול של השטח כפול לזרוע. אם אנחנו רוצים מומנט סטטי סביב ציר Y, אז הזרוע היא ב-Z. אוקיי? עכשיו, משום שאנחנו מדברים על חתכים שהם מלבניים, או חתכים שהם מורכבים מחלקים מלבניים, אז אנחנו לא נעשה את האינטגרל הזה, אנחנו פשוט נעבוד עם הנוסחה הזאת, שהיא פשוט השטח של ה... צורה שאני לוקח בחתך, כפול הזרוע שלה. מה זאת הזרוע שלה? זה המרחק מציר Y עד המרכז של הצורה, או עד המרכזית של הצורה שאני בוחר בחתך, אוקיי? גם על זה אנחנו נדבר. וכמובן אני בטוח שאתם דיברתם על זה גם עם ארקדי. אז שימו לב, גם Q, המומנט הסטטי הראשון, יכול לקבל סימן שהוא חיובי, וגם יכול לקבל סימן שהוא שלילי. לפי דעתכם, מה יקבע את הסימן? הזרוע עצמה, נכון? אם הזרוע היא בכיוון של Z החיובי, אז הזרוע היא חיובית. אם הזרוע היא בכיוון של ציר Z השלילי, אז היא שלילית. בסדר? זה מה שקובע לנו את הסימן של Q. אוקיי, אז
סבבה, הבנו, דיברנו על, על מאמצים, דיברנו מה יש לנו בנוסחה, עכשיו בואו, מה עם הכללים שאנחנו לפיהם פורסים את מאמצי הגזירה בחתך. אז אוקיי, אז בואו נעשה את הדברים האלה על החתך שיש לנו כאן. אז תראו, מאמץ זרם גזירה, או בואו נדבר עכשיו על זרם, אוקיי? אני עכשיו אדבר על זרם, על Q, וכל מה ש... ואם אני רוצה לחשב את טאו, אז זה יהיה פשוט Q חלקי B, בסדר? אם אני רוצה לחשב את טאו, זה פשוט יהיה Q חלקי B. עכשיו אני רק מדבר על זרם הגזירה, אוקיי? מה זה B? זה B או T, אוקיי? שזה עובי הדופן. אני רק מדבר, אני לא רוצה לדבר על מאמצים שהם לרוחב הזרם, אני רוצה פשוט, במקום לסרטט כאן שלושה חצים, אני רוצה לסרטט רק חץ אחד, וככה אני אתאר את הזרם. כלומר, המידה של העובי בינתיים היא לא מעניינת אותי. זה מה שקשור לזרם, אוקיי? אוקיי, אז איך אנחנו מתחילים? כמו שאמרנו, בסופו של דבר, המאמצים צריכים לתת לנו את הכוח האנכי הזה, נכון? הסכום שלהם. ומה יש לי כאן? כוח אנכי שהוא כלפי מטה. אז אני מצפה שהמאמצים, למשל, בדופן הזאת, הם יהיו ככה, או זרם הגזירה, יהיה ככה, משהו כזה. למה? כי השקול שלו בסופו של דבר צריך לתת לי את הכוח S. אבל לא תמיד העולם יפה והכל טוב, ייתכן שלפעמים שהזרם גזירה שלנו גם ישנה כיוון, ואנחנו גם נדבר על הכללים האלה. אוקיי? איך אנחנו קובעים? אז רק אנחנו צריכים להבין קודם כל את הכלל הראשון, שזה מאמץ גזירה, זה תמיד יהיה במקביל לדופן. אוקיי? למשל, בדופן הזאת זה יהיה מאמץ זרם גזירה אופקי. אין לנו זרמים אנכיים, אוקיי? אין לנו זרמים אנכיים. או הם קיימים, אבל הם זניחים בכמה סדרי גודל ביחס לזרמים האופקיים. אוקיי? אז אנחנו הבנו בחתך דק דופן, בדפנות של החתך, אנחנו נקבל תמיד זרמי גזירה שהם מקבלים לדופן עצמה. עכשיו, בחתך עצמו אני צריך לדעת איכן נמצא הציר הניטרלי. הציר הניטרלי הוא כלי חשוב לנו בפירוס של המאמצים כאן. אוקיי, אז למשל בחתך הפשוט הזה, אז הציר הניטרלי פשוט נמצא באמצע. זה הציר הניטרלי או ציר Y. אוקיי? כאן נמצאת פשוט מרכזית החתך. עכשיו, הבנו שהמאמצים הם צריכים להיות במקביל, אוקיי? הם צריכים להיות במקביל, אבל באיזה כיוון? איך אני יודע שהמאמץ הזה, למשל, בכיוון הזה, ולא בכיוון השני? איך אני יודע את זה? ואיך אני יודע שבאמת הדבר הזה הוא כלפי מטה ולא כלפי מעלה? אוקיי? אז תראו, יש כמה שיטות איך לדעת את הכיוון של איך לדעת את הכיוון של הסימן. אוקיי? יש שיטה בעזרת הסימן של טאו או של הזרם, כלומר, ומי קובע את הסימן? לפי הנוסחה. טאו שווה ל-SQ חלקי IB, כמובן מומנט האנרציה וה-B הם חיוביים, אוקיי? ה-S יכול להיות שלילי ויכול להיות חיובי לפי ציר Z, וה-Q גם יכול להיות חיובי ויכול להיות שלילי. עכשיו, אין דבר כזה שאין משמעות לסימן. כמובן שיש משמעות לסימן, אבל במסגרת הקורס אנחנו לא נעסוק במשמעות של הסימן, אוקיי? אנחנו נדבר על זה, כי יש לנו כללים שהם יותר קלים לדעת היכן הכיוון של המאמץ. אני, למשל, בנוגע לשיטה לפי הסימן, זה כבר יותר סגנון של חוזק 2, כי שם אין ברירה או כללים חוץ מהדבר הזה, אוקיי? חוץ מהשיטה של הסימן. אז תראו, אז אני נותן לכם כלל פשוט, תמיד להתחיל, קודם כל, תמיד להתחיל מנקודה שבה אני יודע שהמאמץ כאן, שהמאמץ בה הוא אפס. אז כמו שדנתם בהרצאה, כמובן בקצוות המאמץ כאן אפס, שווה לאפס. איך אנחנו רואים את זה? בנוסחה עצמה, Q, Q שווה ל-S כפול Q חלקי I. עבור חתיכה ממש קטנה, חתיכה ממש קטנה, ה-S וה-I כמובן, זה ה-S שפועל על כל החתך, וה-I זה ה-I של כל החתך, ה-Q זה מה שנוגע עבור חתיכה כזאת בחתך, עבור צורה כזאת שאני בוחר בחתך. אז עבור הנקודה שנמצאת כאן, אין לנו כאן שטח, זאת נקודה שהיא קטנה, קטנה מאוד, אז המאמץ כאן מתחיל מ-0. אז אוקיי, אני מתחיל מ-0,
עכשיו, יש כלל אצבע שאומר, כאשר אתה נמצא מעל המרכזית, כאן אנחנו, זאת המרכזית, כאשר אתה נמצא מעל המרכזית, אוקיי? והכוח שלך מופנה כלפי מטה, כל מה שמעל המרכזית, או כל מה שמעל המרכזית, כאשר אתה מתחיל מקצה שהמאמץ בו הוא אפס, אז המאמצים, הכיוון שלהם יהיה אל פנים החתך, אוקיי? בתוך, נכנסים לחתך. כלומר, המאמץ במקום שיהיה כאן, כלומר, המאמץ צריך להיות כאן בכיוון הזה, נכנס לחתך. ואם אני בא מהצד השני, גם כאן הוא צריך להיות נכנס לחתך. אוקיי, עכשיו אני בהתחלה, אני מבין מהו הכיוון של המאמצים למעלה. עכשיו, המאמצים האלה ילכו ויגדלו. למה הם ילכו ויגדלו? S ו-I הם לא, סליחה, לא המאמצים, זרם הגזירה. זרם הגזירה ילך ויגדל. למה? S ו-I כמובן הם גבוהים. מה משתנה כאן? ה-Q. כאשר אני הולך ומתקדם עוד יותר, אני סוחב אחריי שטח שהוא יותר גדול. נכון? כלומר, ה-Q יותר גדול. עכשיו, מהי הפונקציה שמתארת את הפילוג של המאמצים? אז מי יקבע את הפונקציה הזאת? זה ה-Q. עכשיו, איך גדל ה-Q כאן? אז מה אנחנו אמרנו? ליניארי? ליניארי. לפי הכלל שנתן לכם ארקדי בסוף ההרצאה, אמר לכם שפילוג המאמצים כאן הוא ליניארי. אבל למה הוא ליניארי? משום שהזרוע כל הזמן היא גבוהה, ורק השטח הולך וגדל בצורה ליניארית. ולכן הפירוס כאן למעלה הוא ליניארי. וכמו שאמר לכם ארקדי, הפירוס כאן למטה הוא פרבולי. אוקיי, אז אני מבין שהמאמצים כאן ילכו ויגדלו. אוקיי? ומה אני רואה? שאין כאן השתנות בסימן. כאשר אין השתנות בסימן, מה זה אומר לי? שהמאמצים יישארו באותו כיוון. כלומר, כל המאמצים, אני מתחיל כאן, כאשר המאמץ נכנס, והוא יישאר באותו כיוון. אחמד, אפשר רק חזרה בשתי מילים על הכיוון של זה? כן, עוד פעם, כאשר, מה הכלל אומר, אוקיי? כלל שכמובן נובע מהנוסחה הזאת ומכל הפיתוחים, אוקיי? מה אומר? כאשר כוח הגזירה נמצא כלפי מטה, אוקיי? כאשר כוח הגזירה הוא כלפי מטה, ואתה מתחיל מנקודה שבה המאמץ הוא אפס, כלומר מהקצה כאן, אז כל... אז המאמצים יהיו אל תוך החתך, ייכנסו אל תוך החתך, אוקיי? וכל נקודה שהיא מתחת לציר הניטרלי, או מתחת למרכזית, המאמצים הם יצאו החוצה מהחתך. אני מדגיש את זה, זה כאשר הכוח כאן הוא כלפי מטה, הכוח הגזירה, S הוא כלפי מטה. כמובן כאשר הדבר הזה כלפי מעלה, אז הכל הפוך. אבל בגזירה, האם הכוח כלפי מעלה או כלפי מטה, אם זה משנה מבחינה פיזית? לא, זה לא משנה. ותמיד כשאתם רוצים לסרטט את המאמצים, אז תמקמו את כוח הגזירה כלפי מטה. ככה זה יהיה לכם יותר קל. אוקיי? אז הרי כאשר אני חותך, למשל, קורה לשני הצדדים שלה, אוקיי? יש חתך שבו כוח הגזירה הוא כלפי מעלה, וחתך שכוח הגזירה שלו כלפי מטה. האם יש משמעות? אם יש הבדל בין החתך הזה לחתך הזה, מבחינת מאמצים, הערך של המאמצים, לא. זה רק משנה מבחינת הכיוונים. איזה חתך אני אבחר? אני תמיד יכול לבחור את מה שבא לי. אז אני תמיד אלך לחתך שבו מאמץ הגזירה הוא כלפי מטה. כי זה יותר קל לי, אוקיי? כי למה, זה לא יותר קל לי, כי הכלל הזה הוא תמיד עובד כאשר החץ הוא כלפי מטה. אז אנחנו תמיד נעדיף לעבוד כאשר החץ הוא נמצא כלפי מטה. אבל מי שרוצה לעבוד כאשר החץ הוא כלפי מעלה, אז מעל המרכזית זה יהיה יוצא ולא נכנס. זה כאשר ה-S כלפי מעלה. אני אקפיד שה-S יהיה כלפי מטה, ורק בכמה פעמים אנחנו נעשה את זה כאשר ה-S יהיה כלפי מעלה, רק כדי לבדוק את האיראניות שלכם. אוקיי? אז בואו נמשיך. אז מה אמרתי מההתחלה? כאשר אני מתחיל מקצה חופשי, אז המאמצים, ואני נמצא מעל המרכזי ומתחיל מנקודת אפס, אז המאמצים נכנסים אל תוך החתך, אוקיי? אל תוך החתך, ואם אני מדבר על דופן שהיא אופקי, או אופקי, כן, אז הפירוס מאמצים הוא יהיה ליניארי. אחמד, כן. למה הם עוצרים כאילו איפה שעצרת ולא עד הסוף? עכשיו,
רק שנייה, מה קורה כאן? כאן יש לי צומת, אוקיי? כאן יש לי צומת. אני לא... בצומת הזאת, הנקודה הזאת, הריבוע הזה, הצומת הזאת פעם שייכת לדופן הזאת, ופעם שייכת לדופן הזאת, וגם שייכת לדופן הזאת. ואני מגיע לאיזשהו בורות כאן. הצומת הזאת, אני אף פעם לא אוכל לדעת מהו הסימן בה, אוקיי? הוא ימינה, שמאלה, האם הוא אפילו מעגלי, אי אפשר, בתורת החוזק, לא נותנת לנו תשובה לדבר הזה. אבל מבחינתנו, כמהנדסים, זה לא מעניין אותנו, אוקיי? מה קורה בנקודה הזאת. אז מבחינתי, כאן, מהצד הזה, היא נמשכת המאמץ ככה, והמאמץ מהצד השני נמצא ככה, אוקיי? ומתי הזרם גזירה מתאפס? עכשיו, עוד פעם, כאשר, רק שנייה, עכשיו, בקצוות אמרנו שהזרם גזירה שווה לאפס, אוקיי? ואם אנחנו מתחילים מהקצוות, מעל המרכזית זה נכנס, ופילוג המאמצים כאן יהיה ליניארי, אוקיי? עכשיו, סיימנו עם החלק העליון, בואו נגיע לחלק התחתון. אז גם כאן, עם הארקדיה, אתם למדתם את כלל הצומת. מה אומר כלל הצומת? כאשר יש לך מאמצים שהם, או הסכום של המאמץ, של הזרם, סליחה, הזרם, לא מאמצים, הסכום של הזרם שנכנס לחתך שווה לזרם שיוצא מהחתך, מהצומת, סליחה. כלומר, בצומת הזאת יש לי שני זרמים שנכנסים, זה וזה. אז לפי כלל הצומת, צריך קודם כל לצאת כאן זרם אחר, והוא שווה לסכום של שני הזרמים האלה. כלומר, אם אני מגיע לכאן, לאיזשהו זרם Q, אוקיי? Q 1, וגם אני מגיע ל-Q גם 1, למה? משום שהדבר הזה סימטרי, אז הערך כאן של זרם הגזירה כאן בנקודה הזאת שווה לפעמיים Q 1. אבל הם מתנגדים אחד לשני, אחמד, לא? נכון, אבל הם נכנסים אל תוך ה... הם לא מאפסים אחד את השני. זה, תראה, סופרפוזיציה אנחנו עושים על כוחות ולא מאמצים, אוקיי? אתה לא עושה חיסור בין מאמצים, אתה עושה חיסור בין כוחות. עכשיו, שני המאמצים האלה ייכנסו, כאן יש לנו התנהגות כאן אחרת, כאן יש לי זרימה של מאמצים, זה לא כמו כוחות. אז המאמצים מהצד הזה זורמים ובאים, נכנסים ככה, וגם מכאן נכנסים ככה, ואני מקבל כאן זרם שהוא כפול מהערך של זה והערך של זה. אוקיי? עכשיו, עוד פעם, כמו שאמרנו, הזרם שנכנס הוא אותו זרם שיוצא. אז הנה הוא יוצא כאן, הוא ממשיך לרדת. איך אני יודע עכשיו, מה יקרה כאן לקיו? האם הוא יגדל או יקטן? יגדל, פרבולית. יגדל פרבולית, אבל למה זה יגדל? אז בואו נראה. הוא מתקרב למרכזית שלו. קודם כל, ה-Q, אני סוחב איתי הרבה יותר שטח, נכון? אני סוחב איתי הרבה יותר שטח. ועוד פעם, כלומר, אני צובר עוד Q. אני מגדיל את ה-Q. עכשיו, כאשר אני מדבר על הנקודה הזאת, אז אני גורר איתי את כל השטח הזה למעלה. ואם אני יורד כלפי מטה, השטח הזה גדל. והוא גדל באותו סימן גם. למה? למה באותו סימן? משום שהזרוע עדיין חיובי כאשר אני מדבר על הצד הזה. אז אוקיי, הדבר הזה ילך ויגדל ויגדל ויגדל, ויגיע לערך מקסימלי כאן במרכזי. אוקיי, מה יקרה עכשיו? האם הוא יגדל או יקטן? בואו נסתכל. כאשר אני עוד פעם מתקדם, מה אני? אני כן צובר שטח. השטח כן גדל, אבל מה קורה לזרוע? גדלה. הזרוע היא תמיד תהיה מהציר האופקי. ככה זאת הזרוע, למשל, כאן בצד הזה, זאת הזרוע Z, אוקיי? למשל, אני מדבר על חתיכה, בוא נגיד, בנקודה כאן, אז הזרוע היא מכאן לכאן, תמיד תהיה מציר Y. עכשיו, כאשר אני סוחם כאן שטח שנמצא כאן למטה, הזרוע כבר, מה, היא מתחילה להיות שלילית, נכון? זה כאילו זה פחות המרכזית, בגלל זה שלילית. כלומר, נכון, בדיוק, משום שזה מתחת למרכזית, אז הזרוע היא שלילית. אז עכשיו אני מתחיל לצבור, נכון שהשטח גדל, אבל אני מתחיל לצבור עכשיו קיו-ים שהם שליליים, אוקיי? אז כאן יש לי קיו חיובי בצד הזה, ועכשיו אני הולך וצובר עכשיו קיו-ים שהם שליליים. אז מה קורה?
אז הערכים כאן הם ילכו ויקטנו, אוקיי? הם ילכו ויקטנו. אבל מה הערך? למה בקצה הזה? מה הערך במרכזית? אתה לא יודע להגיד? עכשיו, לא. אני צריך לחשב את זה, אוקיי? כאן אני מקבל את Qmax, אוקיי? אני מקבל את Qmax. עכשיו, לפי דעתכם, למה יהיה שווה הערך מוחלט של הדבר הזה? 2Q1. הוא עולה 2Q1, למה? תראו. סימטרי. תראו, עד הנקודה הזאת, עד הנקודה הזאת, מה יש לי בשטח? יש לי את שני החלקים האלה, נכון? יש לי את שני החלקים האלה. יש לי את שני החלקים האלה, נכון? והחלק הזה, והחלק התחתון הזה. עכשיו, אוקיי, זה נותן לי איזשהו ערך Q1, וגם זה, החלק הזה עד כאן, נותן לי ערך Q1. אז אם אני, אז הנה אני עם עוד, אם אני עכשיו עם 2Q1. עכשיו, אני מוסיף לזה את התרומה, ל-2Q1, עוד תרומה של החלק לחלק האנכי הזה שנמצא בחלק החיובי, אוקיי? ועכשיו אני צובר את אותו ערך של החלק הזה למעלה, בחלק הזה, בחלק התחתון, אבל עם סימן הפוך, נכון? כלומר, כל מה שצברתי כאן, בחלק הזה, הצטמצם עם החלק התחתון, ועם מה אני נשאר? רק עם ה-Q של החלק העליון, ולכן, של כל החלק העליון, כלומר, 2Q1, ולכן אני מגיע לכאן ל-2Q1, אוקיי, אני ממשיך. אחמד, אפשר רגע שאלה? כן. שהתחלת את ה-2Q1 שמאלה, זה לא באמת משנה, גם יכולת לעשות את זה ימינה, נכון? בהתחלה של הפרבולה. המהלך עצמו, אני גם רציתי לשאול על זה. כן, כן, זה לא משנה איפה אני מסרטט את המהלך, אני מסרטט את זה איפה שזה נראה מסודר, בסדר? אחמד, יש אפשרות, אתה תעשה הסבר למה זה לא משנה? כאילו שזה באמת לא יקרה. למשל, אנחנו מסרטטים, למשל, במומנטים, אנחנו מסרטטים את המהלך מומנטים איפה שהסיב נמתח. למה? כי ככה אנחנו מגדירים את זה. למה? כי איפה שהמהלך מומנטים מצויר, אז למשל הציר, זה מסמן לי איזה סיב נמתח. אוקיי? כאן אין לי מתיחה או לחיצה או דברים כאלה, אז זה לא משנה איפה אני מצייר את הפירוץ של את הגרף, בצד הזה או בצד השני. בסדר? בגלל שזה מומנט סטטי כאילו? משום שזה, אין לזה משמעות, זה סתם, אני מצייר רק את ההתפלגות של הדבר הזה, אוקיי? סבבה, סגור, תודה. אז אוקיי, אנחנו הגענו כאן לפעמיים Q1. עכשיו, מה קורה כאן? הגעתי לצומת, הזרם יתפצל, ומשום שהדבר הזה סימטרי, אז הוא יתפצל חצי-חצי. כלומר, כאן, וכל מה שנכנס לצומת, גם יצא. ולכן המאמצים כאן, קודם כל, משום שהם הולכים לצאת, אז יהיו בכיוון הזה, נכון? עכשיו, מה יקרה? כאן יש לי בהתחלה Q1, וגם כאן Q1, נכון? משום ששתי Q הזה מתחלק לשתי הדפנות. עכשיו, מה יקרה? אנחנו, האם זה יגדל או יקטן? זה יקטן. אנחנו עדיין עם ערך שהוא חיובי, נכון? שתי Q1. ועכשיו הוא בצד הזה Q1, והוא עדיין בערך חיובי. ה-Q, אנחנו אמרנו, כל עוד אנחנו בחלק התחתון, הוא ילך ויצבור לי Q'ים שהם שליליים, ואני עם ערך חיובי, אז הדבר הזה הולך ויקטן, אוקיי? ילך ויקטן, אוקיי? עד שהוא יתאפס, ולמה הוא יתאפס? משום שבערך מוחלט, ה-Q של החלק הזה, הוא שווה ל-Q של החלק העליון. ולכן זה יתאפס ויגיע כאן לאפס, וגם כאן. ומשום שאין לי שינוי בסימן, אז הפירוס המאמצים, אז הכיוון של המאמצים הוא לא ישתנה, הוא יישאר אותו דבר. אוקיי? שימו לב, יש לי כאן הערה שהיא חשובה מאוד. קיבלנו שכאן הערך כאן הוא חיובי, אבל שימו לב, אם הייתי מחשב את ה-Q מהצד הזה, אוקיי? אם הייתי, למשל, מתחיל מכאן לחשב את הזרם, מהצד הזה, אז הייתי מקבל את הדבר הזה בערך שהוא שלילי. הייתי מקבל את כל האיברים כאן בערך שלילי, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר לי? איך זה יכול להיות שאני כאן אני מקבל ערך חיובי, וכאן עכשיו אני מקבל ערך שהוא שלילי? אז קודם כל, למה אני מקבל את זה בערך שלילי? משום שהזרוע היא שלילי, אוקיי? וגם, לפי מה שארקדי הסביר לכם,
למשל, אם אני עושה כאן את ה... למשל, מחשב את ה-Q עבור כל החלק הזאת, עם מה אני נשאר? עם החלק השנייה, עם החלק השני, כל החלק הזה, אוקיי? ה-Q של החלק הכתום, בוא נגיד, כאן הוא חיובי, אוקיי? הוא חיובי, ה-Q גדול, המומנט הסטטי הראשון הוא חיובי, וכאן יהיה אותו ערך של Q, אבל בסימן שלילי. ולמה זה צריך להיות ככה? כי המומנט הסטטי של כל החתך הזה, מומנט הסטטי הראשון, הוא שווה לאפס. ואם זה שווה ל-Q, אם זה שווה ל-Q, אז אנחנו יודעים של כל הצורה הזאת, של כל החתך, הוא צריך להיות אפס. אז החתיכה הזאת שווה ל-Q1, אז כאן, משום שזה משלים לכל הצורה של החתך, אז זה יהיה אותו ערך, אבל בערך שלילי, אוקיי? עכשיו, זה ישנה לי אם זה שלילי עבור הכיוון של המאמצים, התשובה היא לא, אוקיי? האם יש לזה משמעות שזה שלילי? התשובה היא כן, אבל אנחנו לא נעסוק בזה. מה שמעניין אותנו זה הערך המוחלט של הזרם, אוקיי? הערך המוחלט, בסדר? זה מה שיקבע לי את הכיוון, זה לא מה שיקבע לי את הכיוון, את הכיוון אני כבר יודע לפי הכללים שנתתי לכם. בסדר? אז זהו, אנחנו סיימנו עם ההסבר, בואו נעבור עכשיו לשאלה הראשונה ונעשה גם את החישובים כולם. אני מקווה שהכללים האלה מובנים. טוב, מה אני עושה? בואו נפתח את השאלה האחרונה. אז בואו נסביר מה יש לנו כאן. קודם כל, זה סעיף משאלת מבחן, אוקיי? של מי שרשם ומי שכתב אותה זה המרצה אבשלום. אז רק אם זה מעניין איזה שהוא מישהו, אבל לא משנה. מה אנחנו רואים כאן? מה אנחנו רואים בשאלה הזאת? אז יש לנו כאן קורה, אוקיי? קורה שהיא יושבת על, או נשענת על שני סמכים, אוקיי? אחד קבוע ואחד נייד. הקורה הזאת כמובן מסיימת סטטית, ובקצה הזיזי של הקורה פועל לנו כאן כוח אנכי כלפי מטה, בערך שהוא שווה לשלישי, לשלושים. חמד, בתרגילים אנחנו תמיד נעבדים מבנים מסוימים? כן, כן, אנחנו עדיין לא נעסוק במבנים שהם לא מסוימים סטטית, אוקיי? כי הרי בגזירה ובכפיפה, בכל המאמצים, זה לא מעניין אותנו עם ה... מבנה הוא מסוים סטטית או לא. החתך לא מעניין אותו אם המבנה מסוים סטטית או לא. החתך, מה שמעניין אותו זה מהו הכוח שעובד עליו. אוקיי? אז עכשיו, משום שהמבנה הזה מסוים סטטית, אז אני אוכל לדעת מהם הכוחות הפנימיים בעזרת שיווי משקל. כאשר מדובר על מבנים שהם לא מסוימים סטטית, אז עדיין אנחנו לא הגענו לשלב הזה. אוקיי? אנחנו נגיע לשלב הזה בשני התרגולים הבאים, בעזרת השם. טוב, אז בואו נמשיך. יש לנו כאן קורה, כמו שאמרתי, פועל כאן כוח אנכי כלפי מטה, נתנו לנו את העמידות האורך של הקורה, בין שני הסמכים זה 10 מטר, ומהסמך הזה ובצד השני זה יהיה 5 מטר. חתך הקורה הוא החתך הזה, חתך דק דופן, אוקיי? חתך דק דופן, והעמידות שלו גם נתונות, וגם נתון בשאלה, היכן ממוקמת המרכזית של החתך, אוקיי? ומה שדרוש זה לסרטט את זרם הגזירה על החתך הזה, בנקודה איפה, עכשיו, למה הוא אומר לי איפה, כאן, סליחה, כאן זאת נקודה קודם כל, זאת נקודה A וזאת נקודה B, דרוש פירוש זרם הגזירה מעל הסמך B מצד ימין, למה אני צריך להגיד לכם באיזה נקודה בקורה? יש הבדלים בגזירה, מה זאת אומרת? נכון. בדיוק, משום שהגזירה, למשל, בצד, בכל נקודה ונקודה, ייתכן שהיא תשתנה, אוקיי? אז מה אנחנו צריכים לדעת, קודם כל? מהו הכוח הגזירה? נעשה מומנטים על A. מה? נעשה מומנטים על A, נגלה את הכוח ב-B, ואז אני יכול לדעת מה הגזירה בכל מקום. אני יודע מהי הריאקציה בבי. הריאקציה היא לא בהכרח שווה לכוח הגזירה. כן, התכוונתי ריאקציה, לא כוח. כן, כן. ואז נמצא את מהלך הגזירה, בלי מולי. אז מה אני צריך לדעת? מהו הכוח הגזירה? ואומרים לי,
כאן כמובן יש לנו קפיצה במהלך הגזירה בנקודה הזאת, נכון? יש לנו כאן כוח מרוכז, הריאקציה עצמה. אז איזה ערך אני אקח? אומרים לי לקחת את כוח הגזירה מצד ימין. אז בואו נעשה קודם כל את המהלך הגזירה. זה לא 30 פשוט הערך מצד ימין? מעולה, בדיוק. אז זה יהיה 30. אז כמובן כאן מהלך הגזירה יהיה קבוע, נכון? ויהיה שווה ל-30. רק שנייה. ויהיה שווה ל-30. וכאן בצד הזה הוא גם קבוע, תהיה לנו כאן קפיצה בגלל הריאקציה שהיא כלפי מטה, אוקיי? והערך כאן לפי הקפיצה שתצא לנו בריאקציה. האם הערך הזה מעניין אותי? התשובה היא לא. אז אין טעם לחשב מהו הכוח הגזירה כאן. למה? כי הם רוצים רק את לפי מה שבחתך שנמצא כאן בצד ימין. כלומר, כוח הגזירה הזה שהוא 30. אז דבר מיותר לחשב את הגזירה כאן בצד הזה, אוקיי? זה פשוט בזבוז של זמן. על דברים כאלה אתם משלמים במבחן. אז לא לעשות דברים שהם דברים שלא מבקשים ממכם. אז אוקיי, מה אנחנו מבקשים? אפילו לא צריך לעשות מומנטים, נכון? כן, לא צריך גם לסרטט את המהלך. אפשר באופן ישיר להגיד שכוח הגזירה בנקודה B מצד שמאל שווה מצד ימין שווה ל-30 קילו ניוטון. כלפי מעלה, כלפי מטה, זה גם לא משנה, אוקיי? פעם אני יכול להסתכל על הקורה מהצד הזה, אוקיי? ופעם להסתכל על החתך הזה, ופעם להסתכל על החתך הזה. כוח הגזירה בערך מוחלט, בשני הצדדים, הוא אותו כוח. מה שמשנה זה הכיוון, אבל אנחנו תמיד, אני אמרתי לכם, תמיד עדיף לסרטט את הפירוס המאמצים, כאשר כוח הגזירה הוא כלפי מטה. בסדר? אוקיי, אז יש לנו את כוח הגזירה. מה אנחנו רוצים? את זרם הגזירה. זרם הגזירה שווה לכוח הגזירה כפול Q חלקי I. אז יש לי את S, חסר לי את I, את המומנט האנרציה של החתך. אז בואו נחשב את מומנט האנרציה של החתך, ולאחר מכן נתחיל לחשב את ה-Q'ים בחתך הזה. אוקיי, אז בואו נחשב את מומנט האנרציה. איך אנחנו מחשבים את מומנט האנרציה? מחלקים את החתך הזה למלבנים לצורות מוכרות, נכון? לצורות מוכרות, וסוכמים את המומנט האנרציה העצמי של כל צורה, ומוסיפים לה את תוספת שטיינר. אז אוקיי, בואו נתחיל במלבן הזה. אז למה שווה מומנט האנרציה? כמובן, משום שאני רוצה את המומנט האנרציה סביב Y, אז המידה האנכית של הצורה הזאת היא זאת שתהיה בשלישית, אבל משום שהחתך הזה דק דופן, אז אני מזניח את הדבר הזה משום שהאובי הוא זה שעולה בשלישית, כמו שאמרנו בשיעור שעבר. אז התרומה של החלק הזה זה רק השטיינר שלו. ולמה שווה הדבר הזה? השטח. למה שווה השטח של הדבר הזה? אז האורך של הדבר, של הדופן הזאת זה 20, האובי זה 1, והמרחק מהמרכזי, כלומר המרחק הזה, המרחק האנכי, זה יהיה שווה ל... 40, מכאן, סליחה, זה לא יהיה 40, זה יהיה 20. 20. 20, מעולה. זה אמר 60 מינוס 40. אתה לא מכפיל כבר ב-2 את הכל? בריבוע. מה? תכפיל כבר ב-2 את הכל. מעולה, בדיוק. אז משום שהדבר הזה והדבר הזה, החתך הזה סימטרי, אז אני אכפיל את זה ב-2 פשוט. אוקיי? עכשיו נגיע לחלק, לדופן הבא. אז מה הגובה של הדבר הזה? 20. לדופן הזאת, הגובה? 40. 40, 40 בשלישית, כפול האובי שזה 1, חלקי 12. מה אני צריך להוסיף? את תוספת שטיינר. אז למה שווה השטח של הדופן הזאת? זה 40 כפול 1, ועוד תוספת כפול הזרוע בריבוע. עכשיו, למה שווה הזרוע? אז המרכזי של הדופן הזאת, בדיוק, היא נמצאת באמצע. והיא מתלכדת עם המרכזית של כל הצורה, ולכן הזרוע היא 0, כלומר, אין לזה תוספת שטיינר. למה למלבן הראשון לא עשתה שטיינר? אני מסתכל על כל המלבן, אוקיי? על כל הדופן. לא, לא עליו, על המלבן האופקי. זה השטיינר שלי. לא, BH בשלישית חלקי 12, כאילו. כן, משום שאמרתי, משום שזה דק דופן, אז זה יהיה פשוט T בשלישית, כפול B חלקי 12, ואמרתי, כאשר אני מעלה את הדופן בשלישית,
אז זניח לעומת הדבר הזה. בגלל שזה כאילו 0.01 בשלישית, אז זה מספר ממש ממש קטן? מעולה, כן. זה זניח לעומת הדבר הזה, ולכן אני לא מחשב אותו. אוקיי. זה מה שאנחנו עשינו בתרגול שעבר. אוקיי, וכמובן גם את זה אני מכפיל בשתיים, וגם את זה. אבל משום שזה 0, אז אני לא אכפיל את זה. אחמד, אם לא מזניחים, מה קורה? זאת לא טעות, אתה יכול לא להזניח. אתה יכול לא... תתן לך אותו דבר אם אתה לא תזניח, בדיוק אותו בדבר. בדיוק. סבבה. אתה לא רוצה להזניח, סבבה, אבל אני אומר, אם יש לך שאלה שהיא נתונה שהעמידות כאן הן פרמטרים, אז אין לך ברירה חוץ מלהזניח, כי אתה תגיע לביטויים שהם מסובכים, אוקיי? כלומר, אם הייתי אומר לכם שהמידה הזאת היא A, וכאן זה שתי A, כלומר, אני עובד עם A ו-T, אז אין לכם ברירה חוץ מלהזניח. טוב, אז דיברנו על... רגע, מתי אתה מזניח ומתי לא? אתה יכול עוד פעם להסביר, כי לא הבנתי. כאשר יש לי חתך דק דופן, אני תמיד מזניח, אוקיי? באופן עקרוני. עכשיו, אני יכול להזניח ואני יכול גם לא להזניח, אבל מתי אני כן צריך להזניח? כאשר המידות של החתך נתונות בפרמטרים, כלומר A, T ודברים כאלה, בסדר? כי אם אנחנו לא נעשה, את זה, אנחנו נגרור איתנו ביטוי עם T בריבוע שהוא זניח, למשל מ-T כפול A, בסדר? כן, תודה. אתה יכול להסביר שנייה עוד פעם את לפני ההזנחה, את ה-20 כפול 1, 60 מינוס 40? כן, זה ה-2M של החלק הזה, של הדופן הזאת, הדופן האופקי. זה השטח שלה כפול הזרוע שהיא 40. אתה יכול להסביר פשוט את הנוסחה בנעלמים אולי? פעם אחת כאילו שיהיה לנו? משום שיש לי כמה מידות, אז בואו נמשיך, אוקיי? עכשיו בואו נגיע לדופן האופקי העליונה, ואני אסתכל על כולה, בסדר? אז גם כאן העצמי שלה הוא זניח, משום שהעובי עולה בשלישית, ואני נשאר רק עם השטיינר, עם השטיינר שלה. וגם פעם, ומה שווה השטח של הדבר הזה, זה 120 כפול העובי, שזה 1, אוקיי? אני מסתכל על כל הדופן הזה. בסדר? וכפול הזרוע, ולמה שווה הזרוע? 79.5 פחות 60. 80 מינוס 60, אנחנו מזניחים, אתה לא צריך לעשות את העובי חלקי 2, כי זה גם זניח, אוקיי? כל הדברים האלה אנחנו דיברנו עליהם בתרגול שעבר. אז זה יהיה... 20, מעולה. וזהו, ומה שנשאר לנו כמובן זאת הדופן הזאת. עקמות, כן. עכשיו, למה זה, העצמי שלה שווה ל-80 בחזקת 3 כפול 1 חלקי 12, ועוד... שטיינר, שזה 80 כפול 1, כפול המרחק בין שתי בין המרכזית של הדבר הזה והמרכזית. זה גם 20. מעולה, זה גם 20. וגם זה עולה בריבוע, ואתם תקבלו שמומנט האינרציה שווה ל... כמובן זה ביחידות של סנטימטר ברביעית. טוב. אז זה היה מכניקה הנדסית, חזרה לפעמים בשאלות, במבחן, נותנים, לפעמים לא, לפעמים נותנים לכם את המיקום של המרכזית, ורק נשאר לכם לעשות את האינרציה, יכול להיות הרבה דברים, אוקיי? אז בואו נפתח את השאלה הזאת עוד פעם, ונכתוב שמומנט האינרציה, IYY, שווה ל... כ-3 סנטימטר ברביעית. עכשיו, כמו שאמרתי, זרם הגזירה שווה ל-S כפול Q כפול חלקי I, Y1, זה Y וזה Z. אז יש לנו את הכוח הגזירה, יש לנו את מומנט האינרציה, חסר לנו Q. עכשיו, כאשר מדובר על חתך דק דופן שמורכב מדפנות, אוקיי? מכמה דפנות, אז אנחנו נחשב את ה-Q, אנחנו נפרוס את זרם הגזירה לאורך כל דופן בנפרד. כלומר, אני אחשב Q עבור הדופן הזאת, עבור הדופן הזאת, ועבור הדופן הזאת, ועבור הדופן הזאת. את ה-Q עם... ולדופן? סימטרי. אוקיי?
עד כאן, בסדר? זה ייחודי לדג דופן שאנחנו עושים כל דבר בנפרד? כן, זה לדג דופן, כן, כל חתך שנראה משהו כזה. אוקיי, תודה. למשל, זה לא צורה שהיא ברורה, כמו מלבן או משולש, ששם לא צריך לחלק את זה לחלקים, אוקיי? טוב. אז אוקיי, אז מה השלב הבא? וכמו שאמרת, אני פורס רק על על החלקים האלה, ולא כאן, משום שהדבר הזה סימטרי. כל מה שנמצא כאן הוא פשוט תמונת ראי למה שנמצא כאן. אוקיי, לאחר שאני מחלק את הצורות ויודע למי אני רוצה לעשות פונקציה לזרם הגזירה, אני צריך עכשיו לבחור ציר לכל דופן, ציר ההתחלה, אוקיי? אז בדופן הזאת, למשל, אני מתחיל למשל לקרוא לדבר הזה U1, ציר U, אוקיי? ציר U זה ציר שמסמן לנו או מייצג את האורך של הדופן. אז בוא נגיד זה U1, ומכאן יתחיל ציר U2 עבור הדופן השנייה. עבור הדופן השלישית, אנחנו נתחיל את הציר מכאן, כלומר U3. עכשיו, U4, אני יכול להתחיל אותו מכאן, אוקיי? וגם יכול להתחיל אותו מלמטה, מהקצה החופשי. מה היתרון כאשר אני שם את זה בקצה החופשי? אפס. בהתחלה אני מתחיל באפס, ואני לא צריך לגרור את כל החלק העליון, כלומר, מה שקורה לי כאן. בסדר? ואנחנו גם נראה, בסוף השאלה, אני אראה לכם שבאמת, כאשר אני בא מכאן, אני מקבל את כאשר אני בא מלמטה, אני מקבל כאן. אחמד, Q זה לא המומנט הסטטי? כן, זה המומנט הסטטי, כן. U, זאת, מכאן אני אתחיל לבנות את הפונקציה של המומנט הסטטי, בסדר? זה U4. וכמו שאמרתי, בסוף השאלה אני אראה לכם שבאמת מה שמתקבל כאן בקצה כאשר אני בונה את הפונקציה מכאן, אני מקבל פשוט פעמיים זרם הגזירה מהדופן הזאת. כלומר, הסכום של הזרם הגזירה מכאן ומכאן. אוקיי, בואו נתחיל עכשיו לבנות את הפונקציות של Q. אז בואו נתחיל מ-Q1. אז כמו שאמרנו, מה זה Q? זה שטח, נכון? זה שטח. בואו ננקה כאן קצת את הלוח. טוב. בואו נחזיר את הסרניק תמלי. אז כמו שאמרנו, Q שווה ל-A כפול Z גג. כלומר, השטח כפול הזרוע. אז בואו נתחיל מ-Q1, כמו שאמרנו. אז מה עושים? לוקחים חתיכה קטנה מהדופן, אוקיי? שהאורך שלה הוא U1, ומחשבים את השטח שלה קודם. אז למה שווה השטח שלה? של החתיכה הזאת הקטנה שבאורך U1? 20 כפול 1. ה-OV, T, 1, U1 כפול T. 1 כפול U1, אוקיי? זה השטח של החתיכה הזאת שאני עושה בדופן, אוקיי? ומה עכשיו, ולמה שווה הזרוע שלה מהציר הניטרלי, של החתיכה הזאת? אז קודם כל, הזרוע שלה, כלומר המרכזית של החתיכה הזאת, המרחק של המרכזית מהציר הניטרלי, או מהציר Y. אז זה יהיה המרחק הזה, בסדר? וזה מרחק שהוא קבוע לאורך של הדופן הזאת. זה תמיד יהיה המרחק הזה, אם כאן, אם החתיכה הזאת היא מכאן לכאן, או מכאן לסוף הדופן, זה תמיד יהיה אותה הזרוע. ולמה שווה הזרוע כאן? 20. מולה, איך אני יודע? כל הדבר הזה זה 60, ומכאן עד כאן, עד למטה, זה 40, 60 מינוס 40 זה 20. עכשיו... לא מינוס? עכשיו מולה, עכשיו לאחר שאני מחשב את הזרוע בערך מוחלט, אוקיי? מה אני צריך לא לשכוח? את הסימן של Q. עכשיו, משום שהזרוע נמצאת בצד השלילי של ציר Z, אז אני צריך להכפיל את זה, אז ה-Q כאן צריך להיות בערך שלילי. אז אני מכפיל את הביטוי הזה במינוס אחד. או לפי הכלל שאמרת לנו, כוח
כאילו S למטה, אז בצלעות למעלה הוא ייכנס פנימה, ומתחת לזה הוא יצא החוצה. זה היה בקשר לכיוון של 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 זרם הגזירה. אני עדיין מדבר על ה-Q גדול, אוקיי? אני לא מדבר על הזרם, על הכיוון של הזרם. איך אני יודע? זה שטח כפול זרוע. איפה הזרוע שלי נמצא? מתחת לציר המרכזי. אז לכן, מתחת למרכזית, ולכן זה שלילי. אוקיי? אני עדיין לא מדבר כאן על כיוונים. ומה אני מקבל כאן? זה, אני מקבל פשוט מינוס 20 כפול U1. אוקיי? עכשיו, נבנה את הפונקציה למי? ל-Q2. אז מה הפונקציה? אז איך אני בונה אותה? קודם כל, עכשיו, כאשר אני עושה את החתך מכאן, אוקיי? וכל האורך הזה יהיה U2, אני צריך לשים לב, כאשר אני חותך כאן, מה אני מקבל? את הדופן הזאת עם משהו כזה, אני מקבל את הצורה הזאת בקיצור. U2, ואני נשאר עם כל הדופן הזאת האופקי. וכאשר אני רוצה לחשב את ה-Q עבור כל החתיכה הזאת, אז מה אני עושה? אני לוקח את הערך הסופי שאני מקבל מ-Q1, בסוף הדופן, ומתחיל לסכום לו את הצבירה של החלק האנכי, אוקיי? אז מה אני מקבל כאשר אני מציב כאן את כל האורך של הדופן? מה אני מקבל? מה Q1? מינוס 400, מעולה. אז זה יהיה פשוט מינוס 20 כפול U1 בסוף הדופן, כלומר לכל אורך הדופן שזה 20. ועכשיו אני מתחיל להוסיף את התרומה של החלק האנכי. איך אני אחשב אותה? אז בואו עוד פעם נסדר כאן. תראו. עכשיו, לא הבנתי, מה זה 20? אני אומר, כאשר אתה עושה, למשל, אנחנו אמרנו שהציר של U2 מתחיל מכאן, נכון? אני לוקח את החתיכה הזאת כולה, ומחשב לה את ה-Q, עושה לה פונקציה של Q לאורך הדופן הזאת. מה אני צריך לשים לב? שאני גורר איתי את הדופן האופקי, אוקיי? אז מה, למה שווה, או למה שווה הדופן של ה-Q האופקי, של Q האופקי, זה פשוט Q1, כאשר U שווה לכל אורך הדופן. אוקיי? ועכשיו מוסיף לדופן הזאת את התרומה, או את ההצטברות של החלק האנכי. זה מובן לכולם? מה אני אומר? כן, ברור. אוקיי. עכשיו תוסיף אפס כאילו? זה, בואו נבנה את הפונקציה של התרומה של החלק האנכי. בואו נמשיך בידון. טוב, אז מה אמרנו? שטח כפול זרוע. אז החתיכה הזאת היא באורך של U2, נכון? אז זה מה שווה השטח, זה פשוט U2 כפול העובי שזה T, שזה 1. ועכשיו כפול הזרוע. מאיפה הזרוע? אז אם החתיכה הזאת שחתכתי, אוקיי? בואו נצייר אותה. מ-0? רק שנייה, לא, לא, לא. 10. גם לא. חכו חברים. תראו, מה אני אמרתי? אני לוקח עכשיו את החתיכה הזאת, אוקיי? מה שצבעתי עכשיו באדום, אוקיי? והאורך שלה הוא U2. מה אני רוצה? אתה מתקרב ומתרחק בסוף. אני עכשיו מתחיל, מה אני רוצה בסוף? אני רוצה את הזרוע, Z גג. מה זאת? מינוס U2 חלקי 2? זה המרחק בין המרכזית הזאת, בין המרכזית של החתיכה הזאת האנכית, מציר Y. אז אם כל האורך הזה מכאן עד כאן זה 20, אוקיי? והמרחק מהקצה התחתון עד המרכזית של החתיכה שאני חתכתי, זה פשוט U2 חלקי 2, אז המרחק בין המרכזית של החתיכה שאני חתכתי לציר הניטרלי, זה פשוט 20 פחות U2 חלקי 2. המרחק הזה, מובן? כן. אוקיי. תשמח לשוב, אחמד. בסדר. בואו נעשה את זה שוב. עוד פעם. מה אני רוצה עכשיו לחשב? את התרומה של החלק האנכי ל-Q. את התוספת. אז מה אני עושה? אני לוקח חתיכה בדופן שאני הגדרתי, אוקיי?
למשל החתיכה כזאת, האורך של החתיכה הזאת זה U2. איפה נמצאת המרכזית של החתיכה הזאת? באמצע שלה. אתה מסכים? כן. אז אוקיי, כלומר המרחק מהקצה התחתון עד המרכזית זה U2 חלקי 2. בסדר? עכשיו, איזה מרחק אני רוצה? אני רוצה את המרחק הסגול, המרחק הזה. מהמרכזית עד ציר Y. בסדר? איך אני אחשב? אם אני יודע שהמרחק מהציר הניטרלי עד הקצה הוא 20, אז המרחק בין המרכזית של החתיכה הזאת לציר הניטרלי זה 20 מינוס U2 חלקי 2. זה בעצם מצביע לנו שהמהלך גזירה שם יהיה פרבולי? מעולה, נכון. אז זה יהיה U2 חלקי 2. כמובן, עם איזה סימן אני צריך להכפיל את זה? במינוס. למה? כי הזרוע הזאת, נמצאת מתחת למרכזית. אבל אחמד, החלק העליון לא יהיה אותו דבר פשוט בפלוס? מה? החלק העליון של אותו... אוקיי, אז אם אתה תגדיל את U, כלומר, כאשר U יותר גדול מ-20, אתה תקבל כאן, גם אם אתה תכפיל את זה במינוס, כלומר, כל הביטוי הזה יהיה חיובי. אם הדבר הזה למשל, אם U2 שווה ל, בוא נגיד, 30, אז 20 פחות 30 חלקי 2, כלומר 15, רק שנייה, אנחנו עדיין נקבל שזה שלילי, נכון, למה? כי זה הזרוע של כל החתיכה הזאת, ועדיין הזרוע של כל החתיכה הזאת תהיה מלמטה, מתחת לדבר הזה, אוקיי? תמיד תהיה זרוע שהיא שלילי, נראה. אבל בואו נגיד אם זה היה יותר, אם הדופן הזאת הייתה יותר ארוכה, אז כן, זה ישנה סימן. וגם לשינוי סימן יש משמעות. אז רק רגע. לכולם מובן איך אני בניתי את הפונקציה של Q2? כן. אוקיי, אז בואו נבנה את הפונקציה של Q3. אז כמו שאמרנו, U3 זה מהקצה הזה, מתחיל מכאן. מה אני צריך עכשיו לחשב? את ה-Q שלו. איך אני אחשב אותו? אז בואו נגיד שאני לוקח עכשיו חתיכה מכאן, עד כאן, והאורך שלה הוא U3. קודם כל, מה אני צריך לקחת איתי? את מה שנצבע מקודם. מעולה. אז מה אני לא עדיף לעשות? להתחיל מ-U4 ואז לא לגרור 2, לגרור רק 1? אפשר, תעשה את מה שנוח לך. מה שאתה חושב שנוח לך, תעשה. אז לא, אז מה אנחנו עושים? אנחנו לא גוררים את 1 ו-2, אנחנו פשוט לוקחים את הסוף של 2. לוקחים את הסוף של 2, משום שהסוף של 2 הוא כבר מכיל את כל הרגל הזאת, אוקיי? רגע, מה עם החלק שמעל הציר של חלק 2? אנחנו אמרנו שזה יהיה עדיין ה-Q שלילי. הזרוע תהיה שלילי. אותו פונקציה כאילו. כן. ולמה זרוע שלילית? זה לא ישנה סימן. בסדר? אתה תקבל את אותה הפונקציה. אז רואה חיובית אבל. פשוט יצא אותו דבר בסוף. אז כנראה שהדבר הזה עדיין לא נסגר לכולם. עוד פעם. מה אני הנחתי? שהחתיכה שאני לקחתי היא מתחת לציר הניטרלי. מה קורה כאשר אם אומרים לי, לא, תיקח עכשיו חתיכה שהיא יותר גבוהה מהציר הניטרלי. מה יקרה? אוקיי, אז מה אני רוצה? והציר הניטרלי בוא נגיד הוא כאן. אוקיי? הוא כאן. מה אני רוצה? אני יודע שהאורך של כל הדבר הזה זה יהיה מה? U2, נכון? מה אני רוצה עוד פעם? אני רוצה את המרחק בין המרכזית של הדבר הזה, אוקיי? של הדבר הזה, בוא נגיד שהמרכזית היא נמצאת כלפי מעלה. אפילו היא עדיין תישאר אצלך כלפי מטה. אוקיי? היי, תמיד תהיה. אני פשוט אקבל את אותה פונקציה מבלי... בקיצור, אתה תקבל גם אותה פונקציה. כן, כן, סבבה, תודה. אוקיי, בבקשה. בואו נמשיך. אז קודם כל, עוד פעם, ה-Q 3, משום שאני מתחיל אותו ישירות אחרי U2, אז אני לוקח את ההצטברות של סוף U2, מוסיף אותה בהתחלה, ולאחר מכן ממשיך לבנות את הפונקציה.
אז מה אני צריך, זה, אז זה יהיה שווה ל-Q2, Q2, כאשר U2 שווה לכל אורך הדופן הזה, שזה 40, אוקיי? ועוד מה? ועוד מה? U3 כפול 1. U3 כפול 1, כפול? כפול 20. מעולה. כפול המרחק של המרכזית מהציר הניטרלי, שזה... שזה 20. מה עם המינוס 400? עכשיו, כאן אין מינוס. למה אין מינוס? משום שהזרוע הזאת חיובית. אוקיי? רגע, אבל עכשיו ה-U2 יצא כאילו החלק הזה של U2 יהיה 0, וכאילו נתייחס רק למינוס 400? בגלל שאין Z? אני לא מבין מה הכוונה. זה יצא 0, זה בסדר. נו, יהיה רק המינוס 400 שם במקום ה-Q2. אז אוקיי. Q4, Q3, מובן לכולם? אחמד, אם הבנתי נכון, כל מה שמעל הציר של המרכזית לוקחים בפלוס, כל מה שמתחת זה במינוס, כמו בנוסחה של סיגמה, שיש את המינוס לפני, ואז הוא מסדך את כל העניינים. כן, בדיוק. אז Q3, מקווה שזה מובן לכולם. עכשיו, Q4. איפה אני מתחיל את Q4? מלמטה. מלמטה. אז אני לא צריך לצבור איתי כלום, לקחת איתי כלום, אני לא גורר איתי כלום. אם הייתי מתחיל את Q4 מלמעלה, אז אני צריך לקחת את הצבירה של החלק הזה, של החלק הזה, וגם של החלק השני. או לקחת את הצבירה של החלק הזה כולו, ולהכפיל אותו בשתיים, ולאחר מכן להמשיך לבנות את הפונקציה. אבל משום שאני לא רוצה לעשות את הדבר הזה, אני מתחיל את Q4 מלמטה. אוקיי, אז, ומה הפונקציה תהיה, תהיה שווה? אז מה אנחנו עושים? לוקחים חתיכה U4, מכאן עד כאן. בוא נגיד שהאורך של הדבר הזה, זה... U4. מה אני רוצה? את המרחק מהציר הניטרלי עד המרכזית של הדבר הזה. 60 פחות U4 חלקי 2. מעולה. אז זה יהיה, קודם כל, השטח שזה U4. ואז להכפיל במינוס 1. ואז כפול הזרוע הזו. מעולה, גם להכפיל במינוס 1. אז זה יהיה 60 מינוס U4. חלקי 2, כפול מינוס 1, משום שהזרוע נמצאת בצד השלילי. זהו, בניתי את הפונקציות. עכשיו, בואו רק נסדר את הכל, בואו נרשום את הפונקציות שלנו. אז Q1, אנחנו קיבלנו, שזה שווה ל-20 Q1, Q2 שווה ל... U2 בריבוע חלקי 2. מינוס 20 U2 מינוס 400. מעולה. מינוס 20 U2 מינוס 400. Q3 נקבל שזה מינוס 400. ועוד 20 U3. Q4 זה יהיה U4 בריבוע חלקי 2. מינוס 60 U4. אלה הפונקציות. אחמד, אתה עושה את זה רק על צד אחד כי זה סימטרי? כן, אני עושה את זה רק על צד אחד משום שזה סימטרי. עכשיו, מה השאלה? שאלה רגע? כן. אם היית עושה את Q4 מלמעלה, אז היית גם צריך להכפיל במינוס 1? לא, כי הזרוע תהיה חיובית. התרומה שלה, קודם כל, אתה לוקח את הסוף, אתה לוקח את הסוף של Q3, אוקיי? של Q3, מכפיל אותו בשתיים, משום שאתה צריך לקחת את ההצטברות של החלק הזה, וגם של החלק השני, אוקיי? אתה לוקח ומכפיל את זה בשתיים, עם אותו סימן שיצא לך ב-Q3, ועכשיו, וממשיך לבנות את הפונקציה עבור התרומה של החלק האנכי. ואיך אתה בונה אותה? לוקח חתיכה מכאן למעלה, אוקיי? מסמן אותה ב-U4, ומחשב את המרחק מהציר הניטרלי ומכפיל. ואתה לא צריך להכפיל את זה במינוס אחד, משום שהזרוע תהיה חיובית. אני מקווה שזה מובן. אוקיי, עכשיו, השלב הבא, בואו נסרטט את הפילוג. עד עכשיו אני לא מדבר על הכיוון של המאמצים.
טוב, אז כאן זה יהיה ליניארי, אוקיי? כאן זה יהיה ליניארי, כאן זה יהיה כמובן פרבולי, זה, בוא נגיד, זה יהיה Q1, אוקיי? Q קטן 1, גם כאן זה יהיה שווה ל-Q קטן 1, ועכשיו זה ילך ויגדל או יקטן? ילך ויגדל. ילך ויגדל, מעולה. בואו נראה למה. כאן יש לנו Q, Q זרם גזירה שהוא שלילי, אוקיי? וגם כאן יש לנו זרם גזירה שהוא שלילי. עדיין התרומה היא שלילית, בסדר? ועכשיו, ככל שאני עולה כאן למעלה, אז זה ילך והשטח יגדל, ואני אקבל ערכים שליליים שהם הולכים וגדלים. כלומר, זה כבר יתחיל לגדול ויגיע לערך מקסימלי באמצע, במרכזית. כאן אני אקבל את Q מקסימום. אוקיי, עכשיו, מה יקרה? הזרם ילך ויקטן. למה? משום שאני מוסיף עכשיו חתיכות קטנות מלמעלה, שהזרועות שלהן, מה? הן חיוביות. ולכן ה-Q ילך ויקטן. עכשיו, שימו לב, יש לי שאלה. למה אני סרטטתי את הפרבולה ככה? למשל, בהתחלה אני ככה ולא ככה. סליחה, אני סרטטתי אותה ככה, אוקיי? ככה. כמורה, כאורה, מה שאתם קוראים לו. כי צריך קיצון, קיצון. גם משום שצריך קיצון, אבל בואו נבין את הפיזיקה, איך אנחנו מקבלים את זה. תראו, נכון שאנחנו מקבלים... כלומר, יש כאן איזשהו גבול, נכון שזה קיצון, אבל למה? נכון שהשטח הולך וגדל, אבל מה קורה לזרוע? הולכת וקטנה. הולכת וקטנה. ולכן, הפונקציה הזאת לא תהיה גודלת בצורה מוגברת כזאת, אלא תהיה משהו כזה, הולכת ככה. למה? יש משהו שמגביל אותה, יש משהו שמונע ממנה, להיות ככה. ומה הדבר הזה? זה העובדה שהזרוע הולכת וקטנה. נכון שהשטח הולך וגדל, אבל מה קורה? הזרוע הולכת וקטנה. אם השטח היה גודל וגם הזרוע הייתה גדלה, אז העלייה בזרם הגזירה תהיה בקצב הזה, אוקיי? שהוא קצב יותר מוגבר, בוא נגיד. אז גם הדבר הזה, זאת גם נקודה חשובה. אחמד. כן. למה החלטת לצייר את זה כלפי פנים ולא כלפי חוץ? אמרתי עוד פעם, זה לא משנה אם אני מצייר את זה כאן, בצד הזה או בצד הזה. זה לא משנה, זה לא משנה, זה לא משנה. אוקיי? תודה. זה מסרטט את זה איפה שנוח לי, איפה שזה יותר. למשל, אני לא, עכשיו, כאשר אני מסרטט כאן את זה למעלה, משום שאני לא רוצה שהפונקציות או הגרפים יתנגשו אחד בשני, אז אני אסרטט את הפירוס למעלה ולא למטה. בסדר? רק שזה יהיה ברור לנו. אוקיי. עכשיו, כאן בקצה, לאיזה ערך אני מגיע? לאותו Q1, אבל חיובי. נכון. גם כאן הוא באותו סימן, עדיין אין השתנות בפונקציה, גם כאן Q1. ולמה Q1? תראו, משום שההצטברות של החלק הזה, היא אותה הצטברות של החלק הזה, רק בכיוון, רק עם חלק, רק בסימן הפוך. אם הדופן הזאת מעל הציר הניטרלי הייתה יותר ארוכה או יותר קצרה, אז אני לא אקבל את אותו Q1. בסדר? כן. אוקיי, וגם כאן אני אקבל אותו Q1, משום שהזרם שנכנס הוא גם אותו זרם שיוצא. בואו נמשיך עם צבע כחול, לא לקפות בצבעים. ומה יקרה? זה יקטן או יגדל? יגדל. יגדל. יקטן. אני חושב שיקטן, זה מינוס 400, מיכאל. יקטן, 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 יקטן. מעולה. תראו, איך אנחנו יודעים? מה אנחנו אמרנו? תראו, כאן כל הזמן ה-Q היה שלילי, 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 שלילי. הלך וצבר, נכון? אנחנו עדיין כאן, למשל, כאן הערך שאנחנו נקבל זה גם שלילי, וגם כאן שלילי, וגם כאן שלילי, וגם כאן שלילי. אז, ואנחנו אמרנו, בצד הזה התוספת היא חיובית, והערך הזה הוא שלילי. נכון? התוספת של ה-Q היא חיובית. ולכן הדבר הזה יקטן ולא יגדל. בסדר? שוב, למה? עוד פעם.
נגיד לך למה, כי אנחנו רואים שהשטח גדל, והצורה היא חיובית. מה אנחנו אומרים? מה משפיע? הקיו, מומנט הסאטה הראשון, נכון? עכשיו, אנחנו, הזרם גזירה גדל, בקצב שלה, לפי הקיו הסטטי, לפי המומנט הסטטי הראשון, ולפי גם הסימן שלו. אז למשל אנחנו ראינו שכאן ההצטברות של הקיו הסטטי, היא כל הזמן הייתה שלילית. אתה מסכים בחלק הזה? סבבה, זה שלילי וזה הולך לכיוון חיובי, אז זה הפוך. זה שלילי, והוא גם הלך והצטבר עוד פעם בערך שהוא שלילי. עכשיו הוא מתחיל לקבל ערכים חיוביים, אבל אני עדיין הגעתי לערך שהוא שלילי. נכון שהקיו הולך וגדל, גדל אבל בצורה עם סימן חיובי, זה אומר שזה מקטין לי את השלילי הזה. אוקיי, אז הוא מקטין, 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 מגיע לכאן, ממשיך לקטין, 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 למה? כי ההצטברות של הקיו היא חיובית. אוקיי? כן. הנקודה הזאת מובנת, תראו, אם הייתם מציבים כאן בפונקציות, אתם תקבלו את כל הדברים האלה. אבל אני רוצה שגם תבינו את הדברים האלה, לא סתם להיות טוקים ולראות, אוקיי, אנחנו קיבלנו כאן מינוס, וכאשר תציבו בפונקציה, אתם תקבלו פלוס, אוקיי? ואז אתם תדעו שזה באמת משנה סימן, או שזה באמת צריך לקטון. אבל אני גם רוצה שתבינו את זה מבחינה, כשאתם רואים, מסתכלים על זה, אוקיי? כאשר אתם מסרטטים בעין, אוקיי? לפעמים דורשים במבחן לסרטט את הפילוג ואת הזרם הגזירה, רק באופן עקרוני, מבלי הערכים, מבלי שתגידו להם מה הערך כאן ומה הערך כאן. אוקיי? אז הדבר הזה יעזור לכם במקום לבנות פונקציה. אוקיי, אז אנחנו אמרנו שהדבר הזה ילך ויקטן. אוקיי? והוא איפשהו יתאפס. ולפי דעתכן, איכן הוא הולך להתאפס? אם אני נותן לכם את המידות כאן. בציר הניטרלי? אנחנו עברנו את הציר הניטרלי, המאמצים אנחנו מדברים על... בצומת. בצומת. למה בצומת? עוד פעם, בואו נראה. זה 50 סנטימטרים מימין. אנחנו הגענו ל-Q1, נכון? וההצטברות של ה-Q היא חיובית. אחרי 20 סנטים. מעולה, אחרי 20 סנטים, אני אתאפס, למה? כי מה שצברנו בהתחלה זה 20. מעולה, אז מכאן לכאן זה היה 20, ואם זה היה בשלילי, אז אני עכשיו... מכאן לכאן אני אקבל את אותו ערך Q1, אבל בערך שלילי, ולכן זה יתאפס, פשוט יגיע לאפס, ב-20. וגם את זה הייתם יכולים לראות דרך הפונקציות, אבל אני גם רוצה שתראו את זה בעין שלכם. כלומר, מכאן עד הקצה, מה החלק הזה, ממה מורכב, מהדבר האופקי, מהדבר האנכי התחתון ומהדבר האנכי העליון, האנכי העליון והאנכי התחתון הצטמצמו, נשארתי רק עם השטח הזה. עכשיו השטח הזה, סליחה, רק עם הדופן הזאת, הערך שלה, קיו של הדופן הזאת. עכשיו, ועכשיו אני מקבל את אותה התנהגות ליניארי, באותו קצב, ואותם זרועות, כמובן, למה מי שאמר 20, שימו לב, למה זה ב-20, גם ב-20? משום שהזרוע של הדבר הזה, של הדופן הזאת ושל הדופן הזאת, היא אותו זרוע, וגם השטח עד ה-20 זה יהיה אותו שטח. אז ה-Q של החתיכה הזאת מכאן לכאן עד 20, זה פשוט אותו Q מכאן לכאן, אבל עם ערך שהפוך, ולכן זה יאפס את זה. אוקיי, אז זה קטן, אז זה מתאפס ב-20, הולך ו... קטן ומגיע לערך הזה. לפי יחסי מושלשים, אנחנו גם יכולים למצוא את הערך הזה. Q1. אז מעולה, כאן זה יהיה פשוט שתי Q1. למה? משום שהיחס בין המושלש הזה למושלש הזה, זה פעמיים. גם את הדבר הזה הייתם יכולים לקבל בעזרת הפונקציות. אבל אני רוצה לחסוך עליכם. אוקיי, כאן קיבלנו את פעמיים Q1. כאן בקצה, מה אני אקבל? מה אומרים? פעמיים את זה. פעמיים Q1, כלומר 4 פעמים Q1. נכון? למה? כי יש לנו כאן זרם מכאן וזרם מהצד השני. אוקיי? ולכן זה יהיה פשוט P4. וזה ילך ויגדל או יקטן?
ילך ויקטן עד אפס. יקטן. לא, זה לא יקטן. בואו נראה. אז יגדל את הקצות. כאן היינו בשלילי. כאן היינו בשלילי, צברנו ערכים. צברנו ערכים שהם חיוביים, והתאפס, הכל כבר התאפס, נכון? עכשיו, הזרם כאן היה אפס, והלך וגדל בצורה חיובית. והוא עדיין ילך ויגדל בצורה חיובית, כי עדיין אנחנו נמצאים מעל הציר הניטרלי, ולכן הדבר הזה יגדל. עכשיו אנחנו חוזרים לאזור השלילי, נכון? אז עכשיו אנחנו נקבל Q'ים שהם שליליים, והם יקטינו את הערך החיובי שאנחנו קיבלנו כאן, והדבר הזה יקטן עד אפס. אחמד, אתה יכול להסביר בבקשה שוב על ה-4Q1, איך הגעת אליו? כן. אתה מסכים שכאן בפינה זה Q1? כן. הבנת למה ב-20 הוא מתאפס? כן. היחס, כל המידה הזאת מכאן לכאן, מכאן עד הקצה הזה, זה 60. המידה הזאת, זאת 40. לפי יחס משולשים, ואנחנו נקבל שהאורך של הצלע הזאת זה 40, ולפי יחס משולשים, אנחנו נקבל שכאן צריך להיות ערך שהוא פשוט כפול מהערך כאן. לפי יחס משולשים. אוקיי, ועכשיו למה זה 4? אז אנחנו אמרנו, בצומת, הזרם שנכנס, הוא אותו זרם, הוא צריך להיות שווה לזרם שיוצא. אז מי הם הזרמים שנכנסים? זה הזרם שנכנס מהחתיכה הזאת, מכל החתיכה הזאת, ומכל החתיכה השנייה, אוקיי? אז מהצד הזה יש לי שתי Q1, מהצד השני גם יש לי שתי Q1, משום שזה סימטרי, אז ביחד הסכום שלהם יהיה לי 4Q1. אוקיי, סבבה, תודה. זה לפי כלל הצומת. אוקיי, וזהו, עכשיו מה נשאר לנו לעשות? לחשב הערכים. אז מי שהיה עושה את הדבר הזה מקודם, הוא, מה שהיה עליו לעשות זה פשוט רק לחשב את Q1, את הערך של Q1, וכאן לחשב את ה-Q המקסימום, ואת הערך כאן. כלומר, שלושה ערכים, במקום לחשב כל פעם, להציב בפונקציות את הקצוות של כל דופן ודופן, ולדעת מהם, ומה הקצוות שוות. אוקיי? טוב, אז בואו נמצא את הערכים. אז מה אנחנו רוצים? את Q קטן. Q קטן שווה ל-S כפול Q גדול חלקי I. בסדר? אז משום שהדבר הזה, S חלקי I הוא ערך קבוע, אז Q שווה ל, אם אנחנו נציב את ה-S, כלומר, ה-S יצרנו 30, 30 כפול 10 בחזקת 3, כפול Q, אוקיי? חלקי I, שזה יצרנו 4, 8, 0 חלקי 3, אוקיי? ומכאן אנחנו נקבל ש-Q שווה פשוט ל-1125 ל-56 כפול Q גדול. אוקיי? אז מה שעליי לעשות כדי לחשב את הערכים בפונקציות האלה, פשוט להכפיל את כל פונקציה כזאת ב-1125 חלקי 56. כלומר, הפונקציה של Q1 שווה ל-1, 2, 5 כפול מינוס 20 כפול U1. אוקיי? וככה אני עושה עבור גם Q2 Q3 ו-Q4, אוקיי? מה אני צריך להציב, אוקיי? מה אני צריך להציב? בודק שבאפס יוצא... את הערכים. את הערכים בקצוות, אוקיי? מי שלא היה, בוא נגיד, יודע שזה Q, וגם כאן מתקבל Q, וגם כאן מתקבל Q, אז מה הוא היה אמור לעשות? להציב את הערכים, מה קורה בקצוות. כאן, כלומר, כאשר U1 שווה ל-0, מה הוא מקבל? כאשר U1 שווה ל... 20, מה הוא מקבל? אז כאן הוא צריך לקבל שזה שווה ל-0, וכאשר הוא מציב 20, שימו לב, זה כפול Q, ולא לשכוח להכפיל את ה-Q הזה ב-10 בחזקת מינוס 6, למה? כי ה-Q אנחנו מדדנו בסנטימטרים, ו-Q ביחידות של... בסנטימטר בשלישית, למה אנחנו... לקחנו את השטח, שזה סנטימטר בריבוע, הכפלנו את זה בזרוע. כלומר, זה בסנטימטר בשלישי. אז שימו לב, אנחנו מציבים את U בסנטימטרים, אבל אנחנו צריכים להכפיל את כל הפונקציה ב-10 בחזקת מינוס 6. אוקיי? ובסוף, כאשר אתם תציבו את זה ב... אתם תקבלו ש-Q1 שווה ל... מינוס 8,003
5.74. וזה ביחידות של קילו ניוטון חלקי מטר. למה? ניוטון. עוד פעם. אני אסביר את הכל. ניוטון חלקי מטר. מה אני רוצה? זרם הגזירה. זרם הגזירה באיזה יחידות של ניוטון חלקי מטר. את S אני צריך להציף בניוטון, את Q אני מציף במטר בשלישי, וכאן אני צריך להציף במטר ברביעית. אוקיי? אז את... כאן אני עשיתי 30 כפול 10 בחזקת 3, וכאן זה מומנט האינרציה, שזה ביחידות של סנטימטר ברביעית, ומכפיל את זה ב-10 בחזקת מינוס 8, מינוס 8, אוקיי? מקבל את המקדם שאני צריך להכפיל את זה ב-Q. עכשיו, גם Q צריך להיות במטר בשלישית, אבל אנחנו חשבנו את זה במידות של סנטימטר, אז כלומר זה סנטימטר בשלישית, ולכן אני צריך להכפיל את ה-Q ב-10 בחזקת מינוס 6, ומציב את ה-U בסנטימטר, אוקיי? או שמתחילה אתה מחשב את ה-Q במטרים ולא בסנטימטרים, או שאתה מחשב את זה בסנטימטרים, ובסוף מכפיל את זה ב-10 בחזקת מינוס 6. זה מובן לכולם? חברים, אתם איתי? כן, כן. אני לא יודע בכלל מה רשום שם במקדם הזה בכלל, זה לא תוצאה שיוצא. משום ש-S חלקי I, משום שאלה ערכים גבוהים, אז אני חשבתי למה הדבר הזה שווה. ובמקום כל פעם להציב את S ו-I, אני פשוט מכפיל את כל פונקציה בערך הזה. אוקיי? יודע, זה פשוט לא יודע איך זה יוצא. טוב, אז חשבנו למה שווה Q1. הולך לפונקציה השנייה, מכפיל אותה במקדם הזה וב-10 בחזקת מינוס 6, ומציב בקצוות. אוקיי? עכשיו, אני צריך להציב כאן שלושה ערכים, בשני הקצוות, בתחתון ובעליון, וגם אני צריך לדעת מה קורה כאן כאשר אני מציב U שווה ל-20, כלומר מה קורה בה, כאשר הדבר הזה נוגע בציר הניטרלי. אז כלומר אני צריך להציב פעם כאשר U2 שווה ל-0, מה קורה כאשר U2 שווה ל-0, מה קורה כאשר U2 שווה ל-20, אני אקבל כמובן את ה-Q המקסימלי, וכאן מה קורה כאשר U2 שווה ל-40, אוקיי? אז כמובן, כמו מה שאמרנו מקודם, כאן יצא לנו Q1, כלומר מינוס 8,035, וגם כאן, ביחידות של ניוטון חלקי מטר, וגם כאן יצא לנו Q1, כמו שאמרנו מקודם. אם תציבו, יצא לכם Q1, אותו דבר. כלומר, מינוס 8,035, ניוטון חלקי מטר. ובקיומקס אתם פשוט הולכים לפונקציה הזאת, מכפילים אותה במקדם הזה וב-10 בחזקת מינוס 6, ומצבים במקום U, 20. מה אתם תקבלו? את הערך המקסימלי של זרם הגזירה, שהוא שווה ל... שהוא יצא לכם שווה למינוס 12,000.053.53. שימו לב שאני מקבל את הכל עדיין באותו סימן. מה זה אומר? שאין השתנות בכיוון של החצים, בסדר? של זרם הגזירה. אוקיי, הולך גם ל-Q3. ב-Q3, עוד פעם, יש לי כאן, כמו שאמרנו, פילוג ליניארי, ואני צריך לחשב כאן מה קורה בקצוות. אז אני מחשב כאשר U3 שווה ל-0, ומה קורה כאשר U3 שווה ל-60. אוקיי? אז כאשר, וכאשר אתם תציבו, אתם תקבלו שב-0 זה יהיה מינוס 8,031, וכאשר אתם תציבו 60, אתם תקבלו אתם תקבלו 16,071. מה אני צריך לשים לב? שאתה חיובי עכשיו. בדיוק. אז מה זה? זה משתנה, הכיוון של הזה משתנה. יש התאפסות, שיש התאפסות. וזה מה שאנחנו הבנו מקודם, מבלי להסתכל על הפונקציה. אז מי שלא היה מבין איך הדבר הזה מתאפס, הפונקציה יכולה, הוא יכול להבין לפי הסימנים שיצאו לו, או לפי ההבנה, כמו שאנחנו ניתחנו מקודם. אוקיי? וגם כאן כמובן היחידות בניוטון מטר, ניוטון מטר. כדי לדעת מהו, איפה נקודת ההתאפסות, עוד פעם, או לעשות כמו בחשיבה שאנחנו עשינו,
או לקחת את הפונקציה של Q3, ולראות מתי היא שווה ל-0, ואנחנו נקבל את U, את U3. ויוצא ש-U3 שווה ל-20 סנטימטר. זה לגמרי מתמטיקה. Q4, מה אני צריך לדעת? מה קורה בפונקציה הזאת? כאשר אני, וכמובן U מתחיל מהקצה, מה קורה ב-0, מה קורה בציר הניטרלי, ומה קורה בקצה? אז כאשר U שווה, U4 שווה ל-0, אנחנו נקבל ש-Q4 שווה ל-0, כאשר U שווה ל-60, כלומר, עד כאן, עד הציר הניטרלי, אנחנו נקבל ערך מקסימלי, מינוס 30 ניוטון חלקי מטר, ובקצוות אתם שומעים אותי בסדר? כן, מעולה. כן, כן, אנחנו איתך, אחמד. אוקיי, אז וכאן, כאשר U4 שווה לקצה, שזה האורך של כל הדופן, כלומר 80, נו, כלומר 80, אני אקבל, אני צריך לקבל 4 Q1, ואם תציבו באמת אתם תקבלו 4 Q1. שזה מינוס 32,142.8571 ניוטון מטר. זהו, עכשיו אני יודע למה שווה, זה כאשר U שווה, זה כאשר U שווה ל-80, ואני מקבל כאן את Q. עכשיו, אוקיי, אני הבנתי למה שווים הערכים של הדבר הזה, אוקיי? עכשיו מה אנחנו צריכים לדעת? מה נשאר לנו? להשלים את הציור לצד השני, התקדבק כזה. אוקיי. עדיין חסר משהו. לסמן את הזרם, לא? לסרטט את החצים של הזרם. כן, כן, לסמן אותו, כן. אז אוקיי, אז בואו נעשה את זה, אוקיי? בואו נפתח את השאלה עוד פעם. אוקיי, אז מה אנחנו אמרנו? אנחנו רוצים לסרטט את הדבר הזה כאשר הכוח הגזרה הוא נמצא כלפי מטה. אז כל מה שמתחת למרכזית, מה קורה לו? החוצה מהחתך. עולה למעלה. עולה, החוצה מהחתך. נכון? וכמו שאנחנו ראינו מקודם בפונקציות, אין השתנות בסימן, כלומר זה יישאר, וגם לפי כלל הצומת, מה שאני... יוצא מהצומת, גם נכנס לצומת, אז גם כאן החץ צריך להיות כלפי מטה, וגם כאן כלפי מטה, ואנחנו ראינו שאין כאן השתנות בסימן של הפונקציות, של הערכים, כלומר גם כאן הזרם ממשיך באותו כיוון. וזה גם יוצא לפי הכלל שאמר לכם ארקדי, שתמיד בציר הניטרלי, אתם תקבלו שהחץ הוא בכיוון של S. אוקיי? מה קורה כאן? אחמד, למה התחלת ימינה בחצים? לא חמתך. עוד פעם, אני חוזר על הדברים. אני תמיד מתחיל, אני תמיד מתחיל מאפס קודם כל, מהקצוות, מאיפה שיש לי ערך שהוא אפס. בסדר? זה הכלל הראשון. איפה יש לי אפס? בקצוות כמובן. בקצה הזה, בקצה הזה ובקצה הזה. אוקיי, אז אני התחלתי מהקצה הזה. שאלה שנייה, האם הקצה הזה מעל המרכזי או מתחת למרכזי? אז הקצה הזה מתחת למרכזי. וכאשר הקצה הזה מתחת למרכזי וה-S כלפי מטה, אז החצים צריכים לצאת מהחתך, אוקיי? לצאת מהדופן, בכיוון החוצה מהדופן. ה-S שלנו כלפי מטה כי היינו 30 למטה? מה? ה-S שלנו כלפי מטה כי בתרגיל היה לנו כוח 30 כלפי מטה? אני אמרתי, זה לא משנה אם אני אסרטט את זה כלפי מעלה או כלפי מטה, זה תלוי על איזה חתך אתה מסתכל, כמו שאמרתי בהתחלת השיעור. יש לך את הקורה הזאת, כאן, אוקיי? כאן, כאן, ויש לך, זאת הנקודה B, מצד. אני עושה כאן חתך וכאן חתך. כאן יש את הכוח כלפי מטה שזה 30, כאן זה יהיה כלפי מעלה, ובצד השני זה יהיה כלפי מטה. אז זאת אומרת, אני מסתכל על החתך הזה. אוקיי? שזה זה. תודה. הדבר הזה מובן? אוקיי. כן. אוקיי, מעולה. אז כמו שאמרתי, אז זה לא משנה אם החץ הוא כלפי מעלה או כלפי מטה.
זה פשוט עניין של הסתכלות, איפה אני מסתכל, על הצד הזה או בצד השני, אוקיי? אז אני אומר לכם כטיפ, תקחו את זה, תקחו את זה תמיד למטה, כי זה יותר נוח. כולם עושים את זה ככה. גם המרצים עצמם. בחוזק 2 זה כבר משהו אחר, זה כבר יש שני כוחות, גם אנכי וגם אופקי. בחוזק 1 אנחנו רק עוסקים כאשר יש לי כוח אנכי, לא עוסקים במשהו אחר. טוב, אז כמו שאמרתי, מתחילים בקצה חופשי, ה-S כלפי מטה, קודם כל צריך לבדוק שה-S כלפי מטה, ומתחילים מקצה חופשי, משום שזה מתחת למרכזית הזה יוצא, כמו שראינו בפונקציות, אין כאן השתנות בסימן, משום שההצטברות כאן כל הזמן שלילית, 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 מגיעה לערך מקסימלי, מתחילה לקטון, ההתנהגות כאן היא, כאן בקצה, בדבר הזה היא ליניארית, וכאן פרבולית. אוקיי, מה אנחנו אמרנו? שגם כאן אנחנו מקבלים אותם ערכים שהם היו לנו שליליים, נכון? אז החץ יישאר, ולפי כלל הצומת, מה שנכנס שווה למה שיוצא, אז גם כאן החצים יישארו באותו כיוון. ומה אנחנו קיבלנו במרחק 20? התאפסות, נכון? כאשר יש התאפסות, מה זאת אומרת? שהחצים מתחילים לשנות את הכיוון שלהם. כלומר, אם החץ הזה הוא כלפי ימינה, אז עכשיו הוא ישנה את הכיוון שלו כלפי שמאלה. מעולה. כמובן, מה שקורה כאן זה תמונת ראי למה שקורה כאן. כאן, גם כאן זה יוצא, אוקיי? במרחק 20. את כל זה צריך לעשות במבחן על שאלה אחת? מה? את כל זה צריך לעשות במבחן על שאלה אחת? בהתחלה אנחנו מסבירים את הכל, שים לב כמה פעמים אני חוזר על הדברים, וכן, אתה צריך לעשות את זה, תאמין לי שזה ייקח לכם פחות הרבה זמן ממה שאנחנו עושים כאן בתרגול. אוקיי, עכשיו אנחנו ראינו במרחק 20, גם כאן תהיה לנו התאפסות, אז החצים ישנו את הכיוון שלהם, וגם לפי כלל הצומת, מה שנכנס יוצא, אז גם כאן יהיה כלפי מטה, ואפשר ו... הדבר הזה ילך ויגדל, יגדל, יגדל, יגיע לערך מקסימלי, ויתחיל לקטן עד שהוא יתאפס למטה. וגם כאן, לפי מה שאמרתי לכם, אם אני מתחיל מלמטה מהקצה החופשי, שזה 0, משום שזה מתחת למרכזית, אנחנו רואים את החצים יוצאים. ואיך אנחנו גם יכולים לבדוק שאנחנו סרטטנו אותם בצורה נכונה? בואו נעשה שקילות. מה זאת אומרת? להסתכל. השקול של כל החצים האלה, לאן הוא פונה, האנכיים, לאן הוא פונה? למטה. מטה. למטה. שזה בדיוק נותן לי את הכוח שהוא כלפי מטה. בואו נראה שהמאמצים האופקיים, משום שאין לנו כאן כוח אופקי, אז הם צריכים להתאפס. אז אוקיי, הדבר הזה, אוקיי, הדבר הזה, מתאפס עם הצד השני, נכון? הצד הזה מתאפס עם הצד השני, וגם זה מתאפס עם הצד השני, ולכן אין לנו גם כוחות אופקיים. ולכן התמונה שלנו, שאנחנו רואים, היא תקינה. ובמבחן אני מצפה ממכם לסרטט את הכל בצורה הזאת, כמו שאני סרטטתי כאן בתרגול, אוקיי? כאן, למשל, וגם כמו תמיד אני ממליץ להשתמש בצבעים, לסרטט את החתך, את הציר הניטרלי, ואת הציר Y כמובן, ולאחר מכן לסרטט את הכיוון של החיצים, ואת הפילוג של המאמצים, אוקיי? אחמד. כן. מה זה אומר לי בפועל? שלמשל אני רוצה לקחת הצד הכי ימני קיצוני למטה. זה אומר לי שאם אני אקח קובייה שמה, אז הגזירה שלי תהיה בכיוון הזה? בכיוון החץ? אני... רק שנייה, אני... על איזה נפילה אתה מדבר, בדיוק? על ההתחלה, על ההתחלה מצד ימין קיצוני. כן. אוקיי. מה זה אומר שאם אני אקח קובייה, אז הגזירה שלי בפאה העליונה תהיה ימינה? לא, אתה אומר... תראה, החתך, יש לו עובי, אוקיי? אני לא מסרטט את העובי משום שזה חתך ממש דק דופן ואין טעם לסרטט את זה, אוקיי? זה אומר שאם אתה תעשה כאן קובייה, על הפאה הזאת, אם אתה תסתכל מבט, בוא נגיד, אתה גזרת, אוקיי, את החתיכה הזאת, את הקובייה הזאת, ואתה מסתכל עכשיו מבט כזה, מבט על, אוקיי? מבט על על הקובייה הזאת, מה אתה תראה? שיש לך כאן מאמץ גזירה, המאמץ הזה שבכחול זה המאמץ כאן למטה, יהיה לך גם כאן מהצד השני, מהצד שאנחנו לא רואים, מאמץ כזה,
וגם לפי חוק ההדדיות של מאמצי הגזירה, זאת הקוביה אם אתה תסתכל במבט על. אם אתה מסתכל, איך שאתה מסתכל עכשיו מול המחשב, אתה פשוט, החץ הזה הוא בפיעה הזאת. זה גם תלוי איך אתה לוקח, על, באיזה מבט אתה מסתכל על הקוביה, אוקיי? אוקיי, כי סתם, כי זה נראה לי חשוב להבין את זה. כן, לפעמים, כן, יש בשאלות במבחן, אומרים לכם לקחת קוביית מאמצים, למשל, אומרים לכם, על החתך הזה פועל, פועל יש גם מומנט וגם כוח גזירה, לוקחים, מבקשים לכם לקחת קוביית מאמצים, אוקיי, מכאן, ותתחיל, תסרטטו אותה ותתחילו לחשב מאמצים ראשיים. זה איך, איך הכל מתחבר ביחד, אוקיי? טוב, ב-20 דקות שנשארו, אני עכשיו עובר לשאלה הבאה, שזה, יש לנו כאן סדרה של חתכים, אוקיי? סדרה של חתכים, ואני מבקש לסרטט את פירוס, פירוס זרם הגזירה, כאשר פירוס זרם הגזירה באופן עקרוני, אוקיי? אני לא רוצה שתחשבו ערכים, רק תראו לי איכן הכיוון של החצים, וגם איך הפילוג נראה. אז בואו נתחיל בחתך הזה, אוקיי? בואו נגיד שכוח הגזירה הוא כלפי מטה. כוח הגזירה כלפי מטה. בואו נצייר קודם כל את הכיוון של החתך. אוקיי, אנחנו נעשה את זה עוד פעם. אוקיי. מה אנחנו יודעים? שהציר הניטרלי נמצא באמצע, אוקיי? הציר הניטרלי נמצא באמצע. הכוח הוא כלפי מטה, כל מה שמעל, תזית מה קורה? אני מבקש ממישהו שיגיד לך איך לעשות כאילו? כן. נעימה, נעימה. אוקיי, אז תשתפו כמובן, אני לא הולך עכשיו לילה על... פנימה, כמו שאמרתם, פנימה, פנימה. עברי, זהו את המיקרופון בבקשה, מי שפתוח לו. אוקיי. עכשיו כמובן, אמרתי כמו מקודם, הצומת הזאת, לא מסרטטים עליה, אבל משום שזה חתך דופן, והצומת הזאת ממש קטנה, זה לא... זה לא כזה מעניין, זה לא ביג דיל. אוקיי. מהקצה החופשי אני מתחיל, כאן זה קצה חופשי נכנס, גם כאן קצה חופשי מעל המרכזי נכנס, מגיע לצומת, לפי כלל הצומת זה צריך לצאת. נכון? מה שנכנס יוצא. אוקיי. והאם, וזה ימשיך פשוט לרדת, לרדת, לרדת. אוקיי. איך אני יודע שהדבר הזה לא משנה כיוון? כי הוא רק מקסימום, ממשיך. הוא רק עולה, יש לו זרוע חיובית ושטח גדל. בדיוק, משום שההצטברות עדיין חיובית. נכון? עכשיו ההצטברות מתחילה להיות שלילי, אבל היא לא מספיקה כדי לאפס את כל... לאפס... היא לא מספיקה כדי שתהיה לנו כאן התאפסות בדופן. אוקיי? עכשיו זה יורד, יורד, יורד. מה שנכנס לצומת יוצא מהצומת. אז גם כאן פילוג המאמצים יצא מהצומת, ואנחנו רואים את זה גם, אם אנחנו לוקחים קצה חופשי מתחת למרכזית, מה שצריך לקרות במאמצים זה לצאת מה, בכיוון החוצה מה, מהדופן. אוקיי? עכשיו בואו נסרטט את פילוג, את הפילוג עצמו, פרבולי ליניארי, אז מה אנחנו יודעים למעלה? ליניארי. זה גדל בצורה ליניארי. אוקיי? בוא נגיד שהערך כאן הוא Q, Q1, אוקיי? וגם כאן, משום שזה סימטרי, גם כאן יהיה לנו Q1. מה אנחנו נקבל כאן? תשתתפו. שתי Q. שתי Q1. כאן אנחנו נגיע לערך מקסימלי, אוקיי? Q max, ונרד. משום שזה ה-Q קטן, ונגיע גם כאן, זה לא יצא כזה בסדר, אבל גם כאן נחזור ל-Q1. למה? משום שההצטברות החיובית של החלק העליון... שתי Q. זה שתי Q, שתי Q, ההצטברות, למה זה חוזר לשתי Q? משום שההצטברות של החלק העליון, של החלק העליון, מצטמצמת עם ההצטברות של החלק התחתון. ואנחנו חוזרים לאותו ערך, Q2. וכאן זה יתחלק עוד פעם לשתיים משום שזה סימטרי, אז כאן זה יהיה לנו עוד פעם Q1, וגם כאן Q1. עכשיו, מה אני עושה? אני לוקח את החתך הזה והופך אותו. עכשיו הוא בצורת H, ומפעיל כוח כלפי מטה.
מה יקרה? עוד פעם, מסרטט את המרכזית, ומתחיל לסרטט את, את המאמצים. אז כמו שאמרנו, בקצה חופשי, שהוא מעל המרכזית, מה קורה למאמצים? אפס. הם אפס, אבל... הם יורדים הכיוון? למטה, בכיוון של השיר. הם יורדים בצורה פרבולית למטה. אוקיי, אז גם כאן וכאן יורדים למטה. בקצה השני... למעלה. עדיין למטה. עדיין למטה, הם אמרתי, רוצים לצאת. יוצאים. זה פרבולה, פשוט נהיה אפס בקצה השני. זה נכנס וזה יוצא. עכשיו, אוקיי. עכשיו, כאן, בהתחלה זה אפס. אפס. עדיין כאן אני לא יודע כלום, אז בואו נראה מה קורה. כאן יש לנו אפס, וזה ילך ויגדל לאיזשהו ערך מקסימלי. נכון? עכשיו, נגיע כאן לקיום מקסימום. וגם מהצד השני, אותו דבר. נגיע לקיום מקסימום. לפי כלל הצומת, מה שנכנס לצומת, יוצא. עכשיו רק רגע. זה מה שנכנס, וזה מה שיצא. האם נשאר משהו לדופן הזאת? שני קיום מקס. אפס. אפס, למה? משום מה שנכנס, ישירות יצא. אוקיי? אם יהיה לי, אז תראה, אם יהיה לי כאן, בוא נגיד, מאמץ שהוא נכנס ככה, מאמץ שהוא נכנס, אז זה אומר שכאן זה צריך להיות יותר גדול ממה שיש לי כאן למעלה, מעל הצומת. זאת אומרת, זה צריך לצאת יותר גדול מ-Q-Max. אתה מסכים? למה? כי יש כאן ערך, והוא צריך להיכנס. כן, כן, נכון. אז זהו, אז מה ש... אז... אוקיי, אז כאן צריך להיות אפס, וגם כאן צריך להיות אפס. ומה אני יודע? על דופן שהיא אופקית, הפירוס הוא ליניארי. אז אם אני צריך, אם אני מעביר קו ישר כאן, מה אני מקבל? שאין כאן על הדופן הזאת מאמצים. הדבר הזה מובן? למה? כי הם מבטלים אחד את השני, שהוא כל אחד בכיוון אחר? כן, שהיה, שבחצי העליון, הלך לחצי התחתון. הוא לא היה צריך לעבור בדופן הזאת, וגם כאן בצד השני. חוץ מזה, בואו נגיד, אוקיי, זה מתחיל מ-0. מי אמר לי שאין כאן הצטברות? מי אמר לי שזה לא הולך וגדל בצורה ליניארית? אז מה הקיו של כל חתיכה וחתיכה כזאת? מה המומנט הסטטי? מתחיל מ-0 ומתחיל לצבור קיוים. אוקיי, יש לי שטח, אבל מה אין לי? איך הזרוע? אין לך זרוע, למה אין לנו זרוע? משום שהציר הניטרלי עובר באמצע הדופן הזאת. בסדר? אז זה גם אומר למה המאמץ כאן נשאר 0 ואין כאן מאמצים בכלל. החתך הזה מובן? כן, יש אפשרות לשאול שאלה לגבי הכיוון של ה-S? כן, אז בואו נעשה, כן, תשאל. שאלה קטנה, מצאתי לדוגמת הכוח גזירה במיקום שאני רוצה, אני יכול להחליט שה-S הוא למטה, כי זה לא משנה מאיזה חתך אני אבוא, מאיזה צד אני אבוא, נכון. אני יודע שכאילו יהיה נגיד 30 או 40, אז אני יכול לקבוע שהוא כלפי מטה. נכון. אוקיי, בסדר גמור. אז בואו נראה מה קורה, אוקיי, בואו עכשיו אני רוצה לשנות את זה. בואו נגיד שה-S הוא בחתך הזה הוא כלפי מעלה. מה יקרה? הכלים שלנו יתהפכו. מה יקרה אם עכשיו, בוא נגיד שהמרכזית היא איפשהו כאן. מה יקרה עכשיו? למעלה יצא. למעלה בדיוק. עכשיו זה המאמצים כאן יצאו, וגם יגדלו בצורה ליניארית, וגם כאן יצאו. אוקיי, בצומת הזאת יש שתי יציאות, וכאן אנחנו גם נקבל נכנס ושניים יוצאים, ומתפצל לשניים. ואוקיי, וזהו, גם כאן זה יהיה כלפי מעלה. זה פשוט הפוך. עכשיו, כאן זה יהיה ליניארי, וגם, וכאן זה יהיה פשוט פרבולי, ויחזור לאפס. כל הזמן שזה אנכי זה פרבולי. מה? כן. עכשיו נראה גם מה קורה כאשר הדופן משופעת. אוקיי? עכשיו, למה זה לא חזר כאן? תעזבו שזה קצה חופשי, אוקיי? תעזבו שזה קצה חופשי. מה הסיבה המתמטית, או מבחינת
הצטברות שגרם לדבר הזה לא לחזור לאותו ערך שהיה לנו כאן. המרכזית היא מעל החצי. ואז אתה צובר יותר שטח. אז כל מה שאמרתם זה נכון? בדיוק. אוקיי, כאן אני צברתי והגעתי, ומכאן לכאן הגעתי לערך מקסימלי. אוקיי. מה קורה? כאשר אני חוזר, אם הייתי חוזר באותו כאן, אם הדבר הזה והדבר הזה היו להם אותו אורך, אז כן הייתי חוזר ל-Q2. למה? כי ה-Q גדול של החלק העליון, שווה, התרומה שלו שווה לתרומה לחלק התחתון בסימן הפוך. ולכן זה היה חוזר לפעמיים Q2. אבל משום שהדבר הזה יותר גדול, אז זה לא רק, הוא יקטן עוד יותר, אוקיי? משום שהדבר הזה יותר גדול, אז הוא יקטן עוד יותר. זה גם למה לא יוצא יותר גדול מפעמיים Q2, או יותר קטן, או למשל משהו שהוא שלילי. שלילי לא יוצא שלילי משום שזה בקצה. אז זהו. אז זה היה גם הדבר הזה. בואו נראה מה קורה בחתך שבצד. בואו נגיד שהכוח כאן עכשיו הוא כלפי מטה. אוקיי? מה אני מתחיל? עם קצה חופשי. הכנתי יד מרכזית, כמובן באמצע של הצורה הזאת. אוקיי? באמצע של הצורה הזאת. וכאן יש לנו שני קצוות חופשיים, ממש מעל כאן מתחת לציר הניטרלי, וכאן מעל לציר הניטרלי יש לי כאן איזשהו חור, בוא נגיד, כמו שהבחור בהתחלה כאן אמר. אז מה יקרה בפירוץ מאמצים, מתחת למרכזית? נתחיל מאפס. פרבולי. אני יודע שזה אני מדבר על הכיוון של החיצים. בוא למעלה. למעלה, למעלה? קצה, כי זה... הכוח הוא כלפי מטה, אז מה שמתחת למרכזית, מה קורה לו? יוצא מהחתך, אז כאן, המאמצים כאן צריכים לצאת מהחתך, הם צריכים להיות כלפי מעלה. כאן הפוך, כאן הם צריכים להיכנס לחתך, וגם כאן יישארו כלפי מעלה. יכול לחזור למה זה למעלה, בא למטה? למה שניהם למעלה? רגע אמרת שניהם למעלה, עוד פעם. מה אני אמרתי? כאשר הכוח הוא כלפי מטה, קצה מתחת למרכזית, המאמצים בכיוון החוצה מהחתך. החוצה. והפוך, וכאשר הקצה הוא מעל המרכזית, אז זה הפוך. כלומר, הוא נכנס לחתך, הוא כלפי פנימה. בסדר? כאן הוא מעל המרכזית, ולכן המאמצים הם כלפי פנימה, וכאן, משום שזה מתחת למרכזית, אז המאמצים כלפי חוצה. בסדר? אוקיי, בואו נמשיך את הדבר הזה מהקצה הזה. אז אוקיי, כאן יש לנו הצטברות חיובית של ה-Q, הולך וגדל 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 בכיוון חיובי. ואנחנו מקבלים את ה... כמובן שזה יהיה פרבולי, אבל הפעם, איך תהיה נראית הפונקציה? האם תהיה משהו כזה? או תהיה פונקציה כזאת. מה ציירת עכשיו? זאת, למה? תראו, גם השטח גדל וגם המרחק. אולי, משום שגם השטח גדל, השטח עצמו של איך הקיו גדל, בצורה מוגברת, או יש משהו שהוא מגביל אותו. אז מה אנחנו רואים? אם אני מתחיל לסכום את השטח שלי מכאן, מה אני מקבל? שהשטח הולך ויגדל, וגם הזרוע גם הולכת וגדלה. אז אני אקבל את ה... בוא נגיד, את הקצב, הזרם הגזרה יהיה מוגבר, בוא נגיד. הוא הולך וגדל בצורה מוגברת. למה? משום שהשטח גם גדל, וגם הזרוע גדלה. אם השטח היה גדל, והזרוע הייתה קטנה, אז הפירוס היה נראה ככה. בסדר? אבל משום שגם השטח וגם הזרוע גדלים ביחד, אז הפירוס נראה כזה.
הולך ומוקבר. אוקיי, בואו נגיד שאנחנו הגענו כאן ל-Q1. אז גם כאן אנחנו נגיע ל-Q1, ובואו נמשיך את הכיוון של החיצים. מה יקרה? ימינה או שמאלה? שמאלה. שמאלה, למה? מה שנכנס יוצא. אוקיי, וזה ממשיך לצבור ערכים חיוביים, וזה גדל, נכון? לינארית, לא? גדל לינארית, מעולה. למה זה גדל? משום שזה עדיין הולך וצובר ערכים חיוביים. אוקיי, מה קורה עכשיו כאן? למטה. למטה, והוא כל הזמן ירד למטה, משום שההצטברות היא עדיין חיובית. הוא עדיין יגדל. ועדיין יגדל. אוקיי, ואיך תראה הפונקציה הפעם? כזאת? לא. תהיה ככה, נכון? למה? משום שהפעם, נכון שזה השטח גדל, אבל הזרוע עצמה היא קטנה, ולכן היא לא תגדל, הזרם לא יגדל בצורה מוגברת, אוקיי? יהיה משהו שהוא יגביל אותו שזאת הזרוע, ולכן הפונקציה תיראה ככה. אוקיי, ועכשיו מה יקרה? זה עדיין יהיה למטה, למה? כי כמובן שהדופן הזאת, היא לא תאפס לנו את מה שקורה בצד השני, נכון? תאפס את כל מה שנצבר. אז זה עדיין יהיה בערך חיובי, אבל זה יקטן משום שהזרוע, משום שהקיועים עכשיו הולכים ונהיים, כאן זה צריך להיות שליליים. טוב. אם אנחנו הגענו... אז מה שהצלת עכשיו האחרון, למה החצים שלו יורדים למטה? מה? מה שתיארת האחרון, למה החצים למטה עכשיו? עוד פעם, זה הכלל של הצומת. כאן זה ימינה, אז לפי הכלל הצומת, מה שנכנס יוצא, אז צריך להיות כלפי מטה. ולמה זה ממשיך להיות כלפי מטה? משום שההצטברות היא עדיין חיובית. אוקיי? עכשיו, ההצטברות היא שלילית, אבל אנחנו עדיין בערך שהוא גדול, וההצטברות השלילית הזאת עדיין לא מאפסת את מה שאנחנו צברנו מקודם, אוקיי? ולכן זה עדיין גם ימשיך כלפי מטה, אוקיי? ואנחנו, לאיזה ערך אנחנו נגיע? אם אנחנו הגענו לכאן, ל-Q2, מה אנחנו נקבל כאן? גם Q2, וכאן Q-Maximum, נכון? עכשיו, מי שיכול להגיד לי למה שווה ה-Q-Maximum הזה? Q1 ועוד Q2. הוא עולה Q1 ועוד Q2. למה? זה סך כל התרומות. נכון, מעולה, סך כל התרומות. אתה צודק, אוקיי, סבב. לא, זה Q1 ועוד Q2 ועוד איזה תוספת, לא? לא, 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 לא. למה זה Q1 ועוד Q2? תראה, זה Q1, זה Q2. בסופו של דבר, ה-Q הסטטי של כל החלק הזה, ושל כל החלק הזה, בלבד, מבלי החלק העליון, זה וזה, זה Q1, נכון? רק ההצטברות, רק התרומה של החלק האנכי הזה, ושל החלק האנכי הזה, היא אותה תרומה, אותו Q1, נכון? עכשיו, אוקיי, אז יש לנו כאן Q1, אבל מה זה, עד כאן הוא מצבר גם את מה שקרה כאן בצומת העליונה, Q2, אז המקסימום ממש שווה ל-Q1 ועוד Q2. אוקיי. אז משום שההצטברות של החלק הזה, היא שווה להצטברות של החלק הזה, אוקיי? אז אם לא היה לי כאן, Q2, אז זה היה פשוט מגיע ל-Q1, ככה. סבבה, פשוט Q2 מגיע בתוכו כבר Q1, סבבה. אבל משום שיש לי כאן הצטברות מקודם, אז זה יהיה Q2 ועוד Q1, בסדר? טוב. ועוד פעם, לגבי הירידה שם. עכשיו, לגבי הירידה, במה זה ירד? עוד פעם, ב-Q1, משום שהתרומה של החלק התחתון הזה היא גם Q1, אבל בסימן שלילי. אז כלומר, אני לוקח את ה-Q המקסימום, ומוסיף לו מינוס Q1, ואני אשאר עם Q2, שזה הגיוני, שזה משום שזה סימטרי. אוקיי? אבל פה גם המרחק גדל וגם השטח גדל, גם ה-Z גדל וגם השטח גדל. אז למה הפרבולה נראית ככה ולא הפוך? למה? היא הולכת ככה, בדיוק כאן, גם כאן. היא הולכת וגוברת לצד השני, משום ש... אבל כאן התרומה... אוקיי.
אבל כאן התרומה היא שלילית. זה, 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 זה תלוי באיזה זווית, באיזה מבט אתה מסתכל על, ה, על העניין כאן, אתה מבין? נראה לי ש... אוקיי. Okay. טוב, אז, אבל, והסימן של הדבר הזה, עדיין יהיה חיובי או שלילי? עדיין חיובי. עדיין חיובי. זאת אומרת שהמאמצים יישארו באותו כיוון, לא יחליפו כיוון. אז גם כאן, מה שנכנס, יוצא, וזהו. וזה גם ימשיך. אנחנו כאן קיבל, נקבל Q2, וכאן זה פשוט ירד, משום שההצטברות היא שלילית, וירד בצורה ליניארית, ויגיע עוד פעם ל-Q1. ואז לאפס. מה אמרנו? שכל התרומה של הדבר הזה זה Q1, אז מכאן זה יהיה, כאן בקצה זה יהיה Q1, וזה ילך ויקטן בצורה מוגברת, קודם כל, משום שהשטח גדל, משום שהשטח גדל, וגם הזרוע גדלה. כן, גם כאן. הזרוע קטנה, אבל. נכון, רק שנייה. היא גדלה מלמעלה למטה, זה בסדר, אתה עושה. כן, אם אתה מסתכל מלמעלה אתה למעלה, אז זה יהיה ככה. זה עוד פעם, אוקיי, תראה, זה תלוי איך אתה מסתכל על זה. מה אנחנו אמרנו? היא תרד ככה ולא ככה. ככה, זה אומרת שהיא יורדת בצורה מוגברת. ככה, זה אומרת שיש משהו מגביל אותה. זה תלוי, זה קצת מבלבל, אבל תישאר עם זה כשאתה בא מלמעלה למטה. בסדר? אחמד, רק מה עושים במקרה של יד שזה סגור כאילו, ואין לך מאיפה להתחיל? מעולה. עכשיו, זה היה העניין של הפתוח. אני מקווה שגם זה מובן לכולם. וואו, השעה 7. כן, בגלל זה שאלתי, אמרתי אולי תן איזה רמז, משהו. התחלנו ב-10, יש 10. כן, אז אוקיי, אני אתחיל באיחור קצת איתם, אבל נעשה את זה בצורה זריזה. אוקיי, חבל. טוב, בואו נגיד שיש לנו כאן כוח כלפי מטה. מה אמר לכם ארקדי באמצע השיעור? לפי הציר סימטריה. מתי שיש לכם ציר סימטריה, מה יש לכם? מאמץ אפס. מה זאת אומרת? איפה ציר הסימטריה? כמובן הוא כאן, וזה הציר הניטרלי, נכון? זה הסימטריה, גם הכוח, לפי הסימטריה זה גם לפי כוח וגם לפי הצורה של החתך, אוקיי? אז הצד הזה הוא סימטרי גם מבחינת הכוח וגם מבחינת הצורה של החתך, אוקיי? אז שתי התנאים מתקיימים? רק סימטרי מבחינת החתך ולא מבחינת הכוח. אז אחמד, צריך ששתי התנאים יתקיימו, גם שהכוח יהיה סימטרי לחתך וגם שהחתך יהיה סימטרי? כן, כן, כן. כלומר, אם הכוח למשל היה בצד, אז לא הכוח ולא זה יהיה רק הצורה הזאת של סימטרי. טוב, אז רק שנייה. אז בואו נגיע. אנחנו אמרנו שמה שאנחנו צריכים לקבל בצד הזה, זה תמונת ראי למה שקורה בצד השני. זאת אומרת שאם הדבר הזה ככה, כלומר, אם צריך שהדבר הזה ייראה כתמונת ראי לדבר השני, לחלק השני, אז זאת אומרת שהמאמץ לא יכול להיות, למשל, בכיוון הזה, ימינה או שמאלה. למה? רק רגע, אם כאן באמצע, זה בצד הזה, אז למה לא יכול להיות שגם יהיה בצד השני? זה אמור להיות סימטרי. ואפילו איך זה יהיה סימטרי? זה לא יהיה סימטרי. אם אני שם את הכוח הזה בכיוון שמאלה, אז זה היסטור את הסימטריה, אוקיי? אז משום, ומכאן נובע מטעמי סימטריה שהמאמץ כאן צריך להיות שווה לאפס, וגם כאן. אז אוקיי, כאן זה אפס, כאן זה אפס. מה הולך למאמץ? הזרם ילך ויגדל בצורה ליניארית. עכשיו, ומה הכיוון? אנחנו נמצאים מעל המרכזית, נכון? מעל המרכזית, ומהצד הזה זה צריך להיכנס או לצאת? להיכנס. להיכנס, ולכן זה יהיה... שמאלה. שמאלה. אז גם כאן, שמאלה, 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 ומהצד השני זה יהיה צריך להיות תמונת ראי, סימטריה, אז זה יהיה ימינה. וזה כמובן ירד כלפי מטה, רק שנייה, למה זה ירד כלפי מטה? כמובן, לפי חוק הצומת. נכנס ומה שיוצא. ומשום שההצטברות היא עדיין חיובית.
ואנחנו נגיע באמצע לערך מקסימלי, ובסוף נגיע לאותו ערך שהיה לנו כאן, למשל זה Q1, אז גם זה יהיה Q1, וגם כאן זה יהיה Q1, כאן זה יהיה Q מקסימום, וכאן למטה זה יהיה, כאן זה 0, וכאן זה יהיה, ילך ויגדל בצורה ליניארית, וכאן אנחנו נמצאים מתחת למרכזית, אז אז זה צריך להיות כלפי חוץ, אוקיי? זה כאילו, הרי הנקודה הירוקה הזאת, זה כאילו שיש לנו עכשיו חור בחתך, אוקיי? פתח, קצה חופשי. אוקיי? וככה אתם קובעים פשוט את הכיוון של של המאמצים. למשל, כאן, כמו שאמרנו, משום שזה מתחת למרכזית, אז זה יוצא. אז ככה, בצד, זה בכיוון ימינה. אז הנה, בכיוון ימינה, מה שנכנס גם צריך לצאת, אז זה צריך להיות כלפי מטה, והכל מסתדר בסופו של דבר. אוקיי? זאת אומרת, בסופו של דבר, תמונת המאמצים צריכה להיות ככה. כמובן, בתרגול הכל מפורט והכל טוב ויפה. רשום בתרגול גם לגבי הכיוונים, איך אני קובע אותם? למעלה או למטה? כן, שזה יהיה כזה, איזה קריטריונים כאלה? אני שמתי את הכללי, ארקדי למשל הוא לא מלמד את זה נכנס, אם זה מעל המרכזית או מתחת למרכזית, יש לו כללים אחרים שאני רשמתי אותם כאן. אבל אני כשלמדתי את הקורס הזה, זה הכלל שאני למדתי ואני מרגיש שהוא יותר מוצלח מאשר הכללים האלה. אוקיי, תעברו על, אתם תראו בכל זאת שכל הכללים מתקיימים. כל אחד בוחר את הכיוון שלו, אבל אני אמרתי לכם מה אני מעדיף. תסתכל, כאשר, תמיד, כאשר הכוח הוא כלפי מטה, תרשום את זה. כאשר הכוח הוא כלפי מטה, אם הקצה החופשי נמצא מתחת למרכזית, אז המאמצים צריכים להיות כלפי חוץ. אם הקצה החופשי נמצא מעל המרכזית, אז המאמצים צריכים להיות כלפי פנים. בסדר? ותראו, בשעות הקבלה, אני אמשיך לעשות את שני החתכים האלה, וזהו, אוקיי? אז אתם מוזמנים לעשות את זה. עד כאן אנחנו סיימנו את התרגול של היום, וזהו. ברגים יהיה שבוע הבא? מה? ברגים וכאלה זה שבוע הבא? כן, אנחנו לא נספיק לעשות את זה בשבוע הזה, אוקיי? גם לא הספקנו לעשות את התרגיל הזה, לא משנה, אבל לא משנה. שיעורי בית 10? כן, שיעורי בית 10 אני אשלח לכם מייל והכל יהיה משודר שם, אוקיי? עכשיו אני צריך לעוף, פשוט לעבור הרבה מאוד זמן, אני לא יכול לחכות. כל התרגילים האלה יש במודל? כן, כן, כמובן, הכל, הפתרון, הכל נמצא כאן, אוקיי? אז אני ממליץ לכולם, לפני שמתחילים בשיעורי הבית, לעבור על התרגול כולו, לבדוק את עצמכם שאתם מבינים כן את הכללים, ולאחר מכן ללכת את השאלות. בסדר? וזהו, אני סיימתי את התרגול, להתראה בשבוע הבא. להתראות. אז אחמד, שיעורי בית 10 לשבוע הבא? כן, אני אשלח לכם הודעה מפורטת איזה תרגילים אתם יכולים,